בוקר טוב, עם ישראל היקר, בוקר טוב ישראל, תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20, בוקר טוב דרור קפח שנמצא כאן לצידי. בוקר טוב בועז, שלג בוקר לא ירד ישראל. לך, נכון? לא, שלג עדיין לא, אבל אולי נהיה אופטימיים. טוב, נהיה אופטימיים, אנחנו תמיד אופטימיים. לגמרי. המדינה של אופטימיים, גם היום אנחנו בגוונים של הכחול, פעם שעברה אפור, אני רואה שאתה... וצריך להגיד שהם לא יודעים שזה לא מתואם. בוא נגיד שבשעות האלה של הבוקר איתי קשה לתאם בוודאי משהו, וגם אין לי מושג מה אני לובש כשאני קם בבוקר. אבל טוב, אין לי מושג היום, זה כבר סטייל. אתה יודע, אנחנו רואים תמיד את ראש הממשלה בנימין נתניהו, רואים אותו בראיונות, התראיין אצלי לא מזמן, התראיין אתמול, והוא עושה ככה קצת צחוקים מהמראיינים שלו, שאתה יודע, אין להם הרבה מה לזמר חוץ מנה. ואני רוצה להגיד לך, תשמע, אני מכיר את הנן הזה של נתניהו כבר לפני הרבה זמן. וגם לאחרונה היינו, אתה יודע, בבית הלבן, הסכמי השלום. הכנתי לכם כאן סרטון מעניין, דרור. בוא תראה איתי ביחד הסיור שעשה לי ולליטל שמש, ראש הממשלה, בבלייר האוס, ליד הבית הלבן. שם הוא היה לפני ואחרי טקס חתימת הסכם השלום. שם גם עשינו אותו רעיון אחר כך. אבל בזמן הרעיון איתו הוא גם דיבר על הרבי מלובביץ', שזה מעניין לשמוע שוב את אותה אמירה, אבל גם הנה, שמתחיל להיות מפורסם מחדש. הנה, בוא תראה את הפעם הקודמת, שזה היה לנו ברמה האישית, תראו איך זה נראה. ככה עכשיו להגיד. אוקיי. רואים את זה? זה ג'קסון. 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 הטראמפ של הזמנים ההם. הוא היה הטראמפ של הזמנים ההם. נשיא. זה 1836. כן. זה לינקון, כן. שגם כן עשו לו נה, כל הזמן עשו לו נה. לקח להם זמן. לא, אבל היה הבדל מאוד. כן. הבדל גדול מאוד בין לינקון לראש ממשלה בישראל. יש את הסיפור המפורסם, וגם סביב השולחן. כן, טוב, כן. אז לינקון היה, אתם רואים, יושב שם סביב השולחן, זה הקבינט שלו, ושם עשו על שר החוץ שלו, וכל מיני, מה חשוב, אוקיי? ולינקון שואל, טוב, עכשיו צריכים להצביע על ההצעה. אז הראשון אומר, האם אתה בעד? אז הוא אומר, כן. השני, בעד, כן. יהיה. אחרי כל ה... לא יודע כמה יש שם, 12, 16, לא חשוב. אז הוא אמר, ועכשיו הוא אומר, עכשיו הוא, נאי. ואחר כך הוא אומר, the nays have it. זה ההבדל, אוקיי? אז אצלי הרבי מלובביץ' אמר לי, תאבק עם 119, אז הוא הולך להיות נביא. היה נעים להיזכר בזה, דרור, הבית הלבן, שמה בלייר האוס, ליד הבית הלבן, מעון האירוח שמה של ראשי ממשלות, כל מי שמגיע להתארח בבית הלבן, אבל אומר ראש הממשלה גם כן, כל הזמן עושים לי ככה זמירות, נה, תשמע, במה מתעסקים הרי? על מה תוקפים את ראש הממשלה בתקופה הזאת? על מה יש לתקוף? אתה יודע, אנחנו... הצלחה באמת, אתה יודע, זה לא ביביסטים ושופרות, זו מציאות, הצלחה מסחררת בנושא החיסונים, העולם מתקנה בנו. אתה יודע, כבר צוחקים על זה שאנחנו נוכל לצאת ולהתחיל לחזור ולטוס, רק לא יהיה לאיפה, כי לא ייתנו לנו להיכנס, כי שם לא מחוסנים. שתבין את כל המצב הזה, ואתה שומע. אנחנו, לצערי, עם הרבה פעמים מדושן עונג, הרבה פעמים, לא יודע, להכיר את הטובה שקרתה לו, אתה יודע, גם ביציאת מצרים, דקה אחרי שחצו את הים, פתאום קצת, אתה יודע, תנאים במדבר, מה לעשות, זה לא מלון חמישה כוכבים, התחילו לבוא בטענות למשה, להבדיל, גם בעניין הזה, שכחו שלפני דקה הם היו משועבדים, וגם פה, אתה רואה, קיבלנו מתנה באמת חיסונים שנזרקים, כאילו, אתה יודע, מדינות מתחננות לחיסונים, אצלנו נזרקים, אני מאוד מאוד מקווה שרוב עם ישראל השפוי יתחסן, נחזור לשגרה שלנו, ובעזרת השם יהיה טוב. בעזרת השם, טוב, אנחנו רוצים לפתוח את תוכנית הבוקר שלנו עם הרב יעקב אביטן, שר הדתות. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, לכם. אז בוקר טוב, השר אביטן, אני רוצה קודם כל ככה, לפני הכל, אנשים לא מכירים את תפקיד כל כך השר הדתות, לא כל כך מתעסקים בו, כי תמיד יותר מעניין לראות תפקידים אחרים, אבל אנשים לא מבינים עד כמה זה תפקיד עם מאבקים לשמור על הזהות שלנו, כל מיני ארגונים שמנסים לעשות פה שינויים, אולי אחר כך ניכנס יותר לעובי הקורה, אבל בהחלט תפקיד לא קל. כן, צריך לזכור, בצד לשירות הדת מחזיק גם ביחידות סמך, שהיא הרבנות הראשית לישראל, שזה בפני עצמה, בתי הדין הרבניים, המקומות הקדושים, והמשרד לשירות הדת פועל למעשה
מנושא שהרבנות הראשית ברית המילה והנישואים והכשרות והמועצות הדתיות והרבנים, ולדאוג שהכל יהיה בדיינים שעושים לחם, שכולם יעשו מלאכת קודש באהבה וחיבה. ואני מסכים איתך שיותר חשוב מהכל זה מה שמנסים לעשות היום, לקעקע, לסדוק את החומה של הקרן בית ישראל בזהות היהודית, וכל פעם כל מיני גופים שקוראים להם כל מיני שמות ברפורמה, מנסים לנוס את ציפורניים שלהם, אם זה עכשיו ברושמות נישואים, אם זה בכותל המערבי, אם זה בקשרות, בנישואים, בכל דבר שהוא קדוש ומקודש. כל מערך הגיור. מערך הגיור, כל דבר שהוא קדוש ומקודש ששומע על קרן בית ישראל, הציפורניים שלהם נאחזים שם, פונים לבתי המשפט, לצערי הרב שם הם זרוכים מדי פעם, הרבה פעמים לעדפות, לצערי הרב, למרות שהם אפילו לא מאוד קיקיוני, וזה מאבק, מאבקים מאוד מאוד קשים, כי מה שחשוב בסוף צריך לזכור, שהאבות המייסדים של המדינה לא סתם באו מהגטו והמלח לכאן, הם באו לשמור על הצביון היהודי, שכאן אם לא תהיה התבוללות מה שהם שימרו בגולה, ואסור שדווקא במדינת היהודים נהרוס את הזהות היהודית שלנו. וזה המלחמות הקשות והחשובות ביותר היום, לשמור על הזהות. הזהות לא אומר לקיים חלון נכנס לצריר של אף אחד, רק לשמור את הזהות שלנו. חבר הכנסת אביטן, אתמול פורסם שבני גנץ מנסה לקדם, השר אביטן, סליחה, אתה צודק. בני גנץ מנסה לקדם נישואים אזרחיים. קולכם לא נשמע. מה אתה יכול להגיד לנו נשמע, את זה? אז בוא, אני בוא, לא שמעתי. אז בוא, אתה שמעת בו אז? לפני חודשיים, בדיוק ישראל ביתנו הגישו שאילתה הצעה בנושא הזה, ועמדתי בעל בימת הכנסת, וביקשתי והסברתי כמה שהם לא צודקים. והם דרך אגב דווקא הצביעו איתנו אז. אבל עכשיו, בשביל לקושש קש בתבן, לקושש כמה קולות למי שמגרד את אחוז החסימה מלמטה או מלמעלה, לא יודע מאיפה, הם מוכנים למכור את הנשמה, מוכנים למכור את הערכים, למכור את כל הזהות בשביל כמה קולות. הרי באמת הם לא מתכוונים לכך, אני מכיר גם את האנשים שם. הם לא בעד זה באמת, אבל כל זה בשביל קולות, לאבד את הנשמה, את הלב. יש גבול לכל תעלול. די, אנחנו פה במדינה יהודית, החוק קובע שנישואים וגירושים רק ורק על פי הלכה יהודית. משהו אחד נשאר, גם את זה להרוס, גם כאן לב, אני לא מדבר, כל מי שאינו בן ברית הוא כמובן יתחתן איך שהוא רוצה, המדינה לא מפריעה לו, אבל אי אפשר לבוא ולהכניס לקרן בית ישראל התבוללות, להרוס את התא המשפחתי, שזה היסוד שלנו. וצר לי ש החליפים מתחלפים לו העניינים מלפני חודשיים לעכשיו, ומנסה לבוא וליצור איזה דברים, והוא יודע הרי, הוא באמת בינינו, הוא יודע שזה לא יהיה, שזה סתם אמירה שאין בה כלום, היא נבובה ריקה וחלולה מתוכן, מכיוון שזה צריך לעבור ממשלה וועדת שרים בחקיקה וכנסת. אבל סתם, למה אתה בדבר שלא ילך לך לאבד את הנשמה, לבכור אותה לא יודע למי, בשביל שתי קולות וחצי? לא מבין את זה, חבל. שר אביטן, אין לנו ויכוח בנושא, ויכוח מהותי, אבל שנינו יודעים כנראה שאם ילכו על זה בכל הכוח, הם יגישו את ההצעה הזאת, היא כנראה לא תעבור, כי באמת אין לה רוב. יגישו עתירה לבגץ, כל הארגונים, חלק שדיברת עליהם מקודם, בשם כבוד האדם וחירותו, חוק שוויון, היסוד השוויון הזה, יגידו, כן, אנחנו מאפשרים. אני לא שומע אתכם יותר מדי מדברים על ההתנהלות המשפטית. תסלח לי דרור שאני מתפרץ לך לשאלה, ולפני שהרב השר אביטן יענה, תשמע, יש גם צד שני, חוק חירות, ואתה יודע, יש גם צד שני, אנחנו מדינה יהודית, אני בשבת רוצה את השקט שלי, לא רוצה... אבל בגץ אף פעם לא מתחשב בזה. לא, אז אני אומר, כאילו יש גם שני צדדים, כן. נכון, והשלב הבא, ואז השאלה שלי לשר אביטן, היא כיצד אתם מתכוונים לפעול, גם בעניין של מערכת המשפט, כי גם בעניין הזה, מפלגת ש"ס, אני כמעט לא שומע אותה. פה ושם ככה איזה הערות אחרי איזה פסק דין כזה או אחר. לא, אני אומר לך שהמהות של, המהות גם של המשרד, אנחנו מתעסקים בזה ואנחנו מדברים. לא יודע, נשמע כולנו, תראה, היום שאתה מוצאים הרבה מקומות, אני לא יודע איפה אתה מדבר, איפה הדברים נשמעים. אנחנו מרים כולנו בגאון, בעוז, גם יושב ראש התנועה, גם אנחנו, בכל מקום מדברים על כך. לא דיברנו, לא שמעתם אותנו על החמץ של בתי החולים, לא דיברנו גם לפני. אנחנו נאבקים, זה מאבקים, יש רפורמים שמנסים להיכנס בכל מיני שיטות, בכל מיני דרכים. הנה עכשיו אני דיברתי על פסק חדש, התקנתי שמה שקורה שהן רוצות רושמות נישואים ואוכלות חופה, שבית המשפט במקום לצחות עתירות על הסף, הוא מקבל את העתירות שלהן. זה מאבקים, אתה מדבר, אני מקווה ששומעים את הקולות שלנו, ואני אומר לבתי המשפט במדינת ישראל, תזכרו תמיד דבר אחד, שאנחנו מדינה יהודית. ואני אומר לכם,
לא נכנס לצלחת מעולם של השכן שלי מה הוא אוכל ומה הוא עושה בשבת. אבל המרחב הציבורי חייב לשמור על הזהות שלו כמדינה יהודית. חד וחלק. ואם יצטרכו לטפל בזה בחקיקה בכנסת, חובה לעשות את זה אתמול. אני רוצה, השר אביטן, לשאול אותך. אני מאוד עוקב אחר כל הנושאים האלה של גיור, נישואין, שבת, כל הדברים האלה. אתה יודע, יש עכשיו את הציונות הדתית, את המפלגה החדשה שקמה ומדברת בקול של הציונות הדתית, הדברים האלה. זה היה גם בגרסה הקודמת, אני קורא לזה, הבית היהודי והדברים האלה מסביב. איך זה, השר אביטן, שרק, באמת, זה אני באמת אומר את זה מידע ומבדיקה קבועה, שרק ש"ס נלחמים על השבת בישראל. איך זה שכל בעלי הכיפות, כל אלה עם האג'נדה והתפיסה והדיבורים שלפני, כשמגיעים ליד, אף אחד לא מדבר. אני יודע שעל המרכולים, על הדברים האלה, היחידים שנלחמו זה ש"ס. לא שמעתי את זה באף מפלגה, כולל אגב יהדות התורה. תראה, אתה יודע מה הסוד שלנו, מה הכוח שלנו? שאני יודע לכבד את היהודי שנמצא במושב, בקיבוץ, בכפר, ובפריפריה, שאין לו כיפה, שהוא בא להתפלל איתי ואחר זה יעשה מה שהוא רוצה. אז יהודי, הוא מבין, דווקא היהודי הזה, מבין שאחר זה הוא בא להתפלל בית הכנסת, ואחר זה הוא שולך לכדורגל או לשבת, ואומר שלא מפריע לו, הוא מבין שחשובה לו הנשמה היהודית. ואני אומר לך, אני יכול לראות לך, שיחות שאני 30 שנה בעולם הרבנות, הייתי עם השומר הצרים, שאתה אומר את האמת, אם יודעים לכבד אותה ולהעריך אותך, להעריך אותה ולהגיד לך, אתה צודק. אתה יודע שאנחנו מדברים על השבת ועל ההתבוללות. אתמול הפצנו סרטון שלי שעל התבוללות. אתה כמה אנשים, אתה צודק, נכון. אנשים בלי כיפה, הם נוסעים בשבת. אבל הם מבינים בסוף שאי אפשר לעקור את המזוזה. אי אפשר לפרק את הערכים שההורים שלהם גדלו עליהם. גם הם רוצים לתת משהו שנשאר להם. שירו אצל הסבא והסבתא, אצל האבא והאמא שלהם, לתת משהו לילדים שלהם. ולכן אנחנו מדברים כך בגאון. אנחנו לא מתבלבלים. לא מתביישים. מרדכי היהודי, אנחנו בפורים, היה גאה, הלך זקוף. מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. לכאורה, מרדכי, אתה לא רציני. אתה מביא אסון על האב, תראה מה הבאת, את המן. לא שאתה ביהדות, אל תתבייש, ויקבע ליבו בדרכי השם. וזה הכוח של מרדכי היהודי. זה הכוח של הסדר המלכה. להגיד שני דברים. לך, כי לא עושה את כל היהודים, תדאג לשמר ולשמור את האחדות של העם ישראל שהיא חשובה. ולא משנה אם היהודי כיפה, לא כיפה, ואיזה כיפה יש לו, זה לא משנה, אבל וצומו עליי. תדאג גם לתפילה, ליהדות, לשמר, שאתה משמר את השורשים שלך, את הערכים שלך, בסוף כולם מבינים שאתה צודק, כי אתה נוהג. ואני מזכה בתנועה הזאת, בתנועה ש"ס, ויושב ראש התנועה מוסת חכמים, שבאים ואומרים את הדברים בגרון בלי להתבלבל, ואני אומר לך, ואתה צודק, ואני מסכים איתך, שאם מישהו אחר, או מתנועה אחרת יהיה במשרד הזה, אני אומר לך, אתה תראה הרבה פשרנות ווותרנות, ואנחנו נראה כרסום לצערי בזהותה של המדינה, וזה דבר מסוכן עד כדי כך, ותרשמו לכם את זה ותזכרו את זה, שזה גם יכול להוביל לגלות שלישית. השר אביטן, דיברת על אלה שמתפללים בערב שבת ואחרי זה הולכים לשחק כדורגל. למה אנחנו לא רואים שום פעולה שלכם, ויש המון המון שחקני כדורגל ואנשים שעובדים בתחום הכדורגל, החל מסדרנים, דרך אפסנאים, דרך מנהלים, שנאלצים לעבוד בשבת, אני כבר לא מדבר על מחלקות נוער. למה אתם לא, הקול שלכם לא נשמע, כי יש מלא מלא שחקני כדורגל, יש קבוצות וואטסאפ של שחקני כדורגל, יש התארגנות, אין להם את הכוח הפוליטי, וש"ס לצערי לא מספיק דוחפת בעניין הזה, כי יש כוח. אם תשאל את שחקני הכדורגל ואת האנשים שעובדים בכדורגל, ובוא אז יודע, כי הוא מכיר את התחום, רוב של 85% לפחות... ימות המשיח על מה שאתה מדבר לפחות, פה. לפחות 85% בוס, ואתה יודע שאני צודק בנתון הזה, שישמחו לשחק לא בשבת, וכשאני אומר לא בשבת זה כולל מוצא שבת. אין שום בעד, זה לא צריך להיות בראשון או שני. למה אתם לא פועלים בעניין הזה? בטח אריה דרעי כשר הפנים. אני אומר לך, אני מסכים איתך, אני כחבר מועצת עיר באשקלון, שהיה הפועל אשקלון, הם יודעים שאני כל הזמן לבאתי את הקבוצה שלא שחקה בשבת, ושיש ליגות לכדורגל, יש, איך זה נקרא בכדורגל, שלא משחקים בשבת, שכחתי את השם הזה עכשיו, שהיינו מטפלים בו, שלא יצא... בדיוק, צו פיוס, נכון, בצו פיוס, ואנחנו מנסים להכניס שם הרבה קבוצות ונאבקים על כך. לפעמים צריך לעשות פה איזה משהו יותר גדול, אני מסכים איתכם, משהו עם כל הדברים הללו, שלא יפריעו לתשדירים שלי וכל הדברים הללו. נכון, אפשר לשחק ביום ראשון, אפשר לשחק בערב, אנשים רוצים לבוא, גם אנשים שמתפללים רוצים לראות כדורגל, אוהבים כדורגל, אין מקום לכך לבוא ולתת לכל מיני שחקנים שרוצים לשמור את השבת. אני מסכים, צריך לפעול בנושא הזה, להגביר יותר את
צו פיוס הזה, זה גם ייתן אחדות, ייתן לאנשים שרוצים לראות כדורגל וליהנים לכדורגל. ואני מכיר אנשים, אני אומר לך, אנחנו בלית ברירה הולכים ברגל למגרש, והם לא רוצים בכך, אבל הם אוהבים כדורגל. זה איך אומרים אצלנו בארץ, דודה שלהם. וצריך לעשות את זה ולדאוג שבאמת להרחיב את הצו פיוס הזה, שמשחקים יהיו אחר ביום שישי בימי הקיץ עד שעתיים שלוש לכניסת שבת, או מוצאי שבת שעתיים אחרי צאת השבת, ובימי החול באמת לתת לאנשים. ואני אומר לך שלא תהיה כפייה חילונית, כל הזמן כפייה דתית, הדתה, זה כפייה חילונית של אנשים שרוצים לשמור שבת ורוצים גם כדורגל, אוהבים כדורגל. למדנו כולנו, השר אביטן וגם דרור, למדנו כולנו בתקופה הזאת של הקורונה, כשיש דברים מסוימים שמתרחשים כמו קורונה, אז לא משחקים או בכלל, או שאין קהל, או שאפילו דרור, אני אכנס לרמה המקצועית שאפשר לעשות 5 חילופים, נכון? תקן אותי אם אני טועה. נכון. הכל משתנה. אז בשביל השבת אי אפשר לשנות. אתה יודע, זה באמת משגע אותי העניין הזה. אני אומר לך, שפתיי משק מה שאתה אומר, אתה צודק, דברי פי חכם חן, אתה אומר דברים חכמים. למה כדורסל לא משחקים בשבת ובאים 10,000 צופים? אבל אתם חברי הכנסת, לא בועז ואני. אתם נבחרי הציבור, לא אנחנו. כן, אבל שס לבד לא יכול לעשות כאן כלום. יש משרד הרבות, ויש את הטירוף הזה של הזכויות שידור, כל מיני המצאות וקשקושים, במקום שיהיה הפוך. תגידו, אתם רוצים יותר כסף, תשדרו ביום ראשון. אני אומר לך, אני אגיד לכם משהו, השר אביטן. השר אביטן, אני אגיד לך משהו. אולי אם נפסיק לשחק כדורגל בשבת, סוף סוף נעפיל למונדיאל אחרי 50 ומשהו שנה. אני מאמין, תאמין לי, אתה צודק, הגיע הזמן שהשבת, תראה, השבת היא, אתה יודע מה, אני רואה אנשים לספר לך סיפור באשקלון. היו, יש לנו מרינה באשקלון, והיו מסעדות שפתוחות בשבת. גם אחד היה מרווים, אז החליט לסגור בשבת המסעדה שלו. הוא אומר, תראה, רבתי שני דברים. א', יש לי משפחה, פתאום גילת המשפחה שלי, ויש לי יותר הכנסה, באמת, אמיתי, אני מספר לכם. תראו, תראו במרינה באשקלון, בלי קרונה, כמה אנשים סגרו בשבת, בלי כפייה, בלי שום דבר. ואני אומר, גם הכדורגל, הוא חייב לעבור כולו ליום חול. כל זכויות השידור יעברו ליום חול, ישבו אנשים בלילה, יראו כדורגל, יש שם תאורות גדולות, יש פנסים גדולים, משחקים בלילה, זה זמן שאדם גומר מהעבודה, אוכל ארוחת המשפחה, יוצא לבילוי בכדור, בדיוק כמו שיוצא לתיאטרון, לכל מיני דברים, ואז הוא יוצא, וזה עוד בילוי שלו, הערב של שעתיים, וככה צריך להיות. אני לא מבין למה דווקא במדינת היהודים, כל דבר שהוא קדוש צריך לחלל אותו, לחלל אותו, ולהשכיח אותו. וזה, אני מסכים, צריך לפעול בנושא יותר, לעשות יותר. כדורגל זה מימות עולם, צריך לשנות את הדברים שם, זה מרחב ציבורי גם כן, וצריך באמת לדאוג שגם אני רוצה לבוא לכדורגל. שאלה נוספת, הרב אביטן, מכיוון שאתם מפלגה מזרחית, מה אתם עושים למען קידום של ייצוג מזרחים בהמון המון מקומות שאנחנו לא רואים? תשמע, סופרים כל הזמן נשים, סופרים כל הזמן להטאבים, מזרחים גם, זו גם קבוצה שסובלת מתת ייצוג, אני לא רואה בשום נציבות שירות המדינה מקום מיועד למזרחים. יש לערבים, יש לבעלי מוגבלויות, יש לבדואים, רק למזרחים אין. לא איפה אתם לא בתמונה? לא צריך לאף אחד לדעתי, זה סיפור. אוקיי, okay, אז אני גם חושב שלא צריך לאף אחד. זה שורש הבעיה. נכון, אבל, אז או שמבטלים את העדפה המתקנת, או שעושים העדפה מתקנת לכל הקבוצות שסובלות מתת ייצוג, ולא רק לקבוצות שחפצים בעיקרן. איפה אתם בסיפור הזה? תראה, דברים לא משתנים ברגע, זה ברור לכולנו. תהליכים, אני אומר לך, ברוך השם, שתנועת ש"ס, אני רואה היום את התנועה הזאת בכל הארץ. אתה רואה את חברי הכנסת שלה, דבוקה נפלאה, מוערכת על ידי כל חברי הבית, קבוצה של אנשים חרוצים, דינמיים, שפועלים עם הרבה אסרטיביות ועושים דברים לכלל האוכלוסייה. תבוא לרשויות ותראה שוב נציגים שפועלים ועושים. יש כאן שינוי דרמטי, יש כאן מהפך, תמיד יש מקום לתקן עוד, לא עליך המלאכה לגמור, אבל גם מי אתה בן חורי להיפטר ממנה, ונכון, צריך לדאוג לכל הדברים הללו, ואני מאמין שהאנשים היום בזכות עצמם, אני רואה את הקדמה, הם לומדים, מי שלומד באקדמיה, לומד באקדמיה, רואים את הדברים הללו, השתנה, העולם השתנה, המדינה השתנתה, ברוך השם, מגיעים לעמדות מפתח, אם צריך לתת עוד חיפה, אז צריך גם לעשות את זה, וברוך השם, אני רוצה לומר לך שזה בא, בלי העדפה המתקנת של המדינה, מה שקורה בין נשים וכל מיני מגזרים אחרים, זה בא מתוך התנועה הזאת, תנועת ש"ס, שבאה והביאה את הדבר הזה, היחידה שהצליחה להביא את השינוי מהפך הזה לראות מזרחים,
בהרבה מוקדים. אני תמיד אומר, בואו, היותר חשוב מלהיות חבר כנסת ושר, חשוב להיכנס לתוך משרדי הממשלה, כיועצים משפטיים, כמאוצר, ולשם צריך לדחוף את האנשים הללו כדי לשנות את בני המדינה. הפקידים משלים יש בהם כוחות מאוד מאוד גדולים, וחשוב לדחוף לשם את הקבוצות שלנו היום, את האנשים הללו, שבאמת מביאים כבוד ועובדים מאוד קשה, ומביאים הרבה הרבה נועם ונופך אחר של לבביות וחום עם התבונה והחוכמה שלהם. זה יהיה ברכה מרובה, ואני מאמין שנראה עוד שינויים בעזרת השם. השר אביטן, במקומות הנבחרים אין שום בעיה, כשאתה בא למקום שיש בו את המוביליות החברתית, גם אני עובד באקדמיה, אז אני לא בא ממקום, אני גם מזרחי, אתה לא רואה אותי אולי כרגע, אז אני לא בא מהמקום המתנצל או מתבחין הזה, אני רק אומר במקומות ששם יש כבר משוריין מקום לאישה, ללהט"ב, לבדואי, שם הבעייתיות, כולל בפרקליטות המדינה, כולל במקומות באקדמיה, ששם בטח זה לא על פי כישורים, שם איפה אתם? אם הכל פתוח, אין שום בעיה, מי שטוב יצליח. המקומות הסגורים האלה תמיד שמורים לאנשי שלומם, ולא לאנשים שכנראה קצת חושבים אחרת. לכן אני שואל איפה אתם, או שתבטלו את זה, או שתאפשרו גם לייצוג הזה. אבל זה בדיוק מה שאני אמרתי, שברוך השם לשם אנחנו צריכים לדחוף את האנשים שלנו, ולתת להם שם, אני מסכים לתת להם, ואני חושב שהיום קצת אנחנו התבגרנו קצת, ובלי טובות אנחנו מצליחים להיכנס להרבה הרבה מקומות. אני מכיר את מנכ"ל, את ראש האקדמיה באשקלון, הוא מזרחי, ואתה רואה שמצליחים להשיג, לא מצליחים כל מיני שמות וכל מיני מקומות, בזכות, דרך אגב, בזכות, ולא בחסד, ואני מסכים שבתוך משרדי הממשלה, בפרקליטות, באוצר, כן צריך למצוא במקומות הללו שקשה להתברג בהם, והם חשובים לאג'נדה של המדינה, חייבים לדאוג באמת שיכנסו עוד אנשים שבאו מהפריפריה, מזרחיים, שעבדו, עמלו קשה יותר, לא גדלו עם כפית של כסף, השקיעו להגיע גם כדי שם, אני מסכים לכל זה. השר אביטן, אני רוצה רק בקצרה גם בנושא הפוליטי שאלה, אתה יודע, אני מסתכל על זה כל הזמן, אני אמנם לא איש שמאמין ועוקב כל כך אחר סקרים, אבל עדיין גם הסקרים באופן קבע, כל בחירות במשך שנים, הם מוכיחים באופן קבוע את המגמה ואת התפיסה הזאת שהליכוד ושתי המפלגות החרדיות זה המפלגות היחידות, שלוש המפלגות היחידות, ששומרות על כוחן באופן קבוע. איך השר מסביר את זה מול כל היתר? תראה, שאתה לא, אתה יודע, מודה זה דבר חולף. פעם יש תספורת כזאת, פעם זה אחרת, פעם לובש מותק כזה, פעם מכנס כזה, פעם זה רחב, פעם זה צרר. מודה זה דבר חולף, או חלף עם הרוח, עובר עם הרוח. אני, שאתה דבר שהוא יציב, הוא הולך, מצליח להוריד כל הדרך. תראה את הליכודניקים, תראה, אני מאמין שעוד תנועת הליכוד עוד תגדל, וגם שאתם רואים בשס וביהדות התורה, עוד שס בטוח עוד תגדל לפחות בעזרת השם, לדו ספרתי בעזרת השם, וכל השאר זה מפלגת, מפלגות של חלורה, רעבה, כזה חולף, פורח, כל פעם מה עכשיו מודה, תזכרו, תראו את ימינה למשל, בהתחלה התחיל עם הפועל באר שבע, הבחירות הראשונות, אחרי זה לא הלך, עשו תחלופה, זה ראשון, זה שני, אחרי זה לא אלו מביאים, תראו כמה שחקנים. היה גם בית"ר בהתחלה אוחנה, אתה שוכח. לא, אני זכרתי את הפועל באר שבע, את הפועל באר שבע, כי במקור אלונה אשקלונית, משקנות יקרה שאנחנו מכירים אותה, אז את זה זכרתי יותר, כי החבר'ה פה אמרו לי, תשמע, יש לנו בעיה, אז אמרתי להם שלא תלכם שום בעיה, זה חולף עם הרוח, אבל במות יקרה, אבל מתכוון למפלגה, לתנועה, אבל אנחנו מאוד מאוד יציבים, וזה מה שחשוב, שים לב לחברי כנסת, לא משנים, לא משתנים, אנשים שעובדים, שהדבר יציב, אנשים אוהבים יציבות, ולא מפלגת של מודה, ותראה איך הם תזכרו, מפלגת מרכז, מפלגות כאלו ואחרות, שקמו ונעלמו באבחר, ככה זה קם ונעלם, אתה לא יכול לבוא כל פעם להחליף אג'נדות, לפי דבר קבוע, תנועת ש"ס היא קבוע כי היא נלחמת דבר אחד, זהות היהודית של המדינה, והנושאים החברתיים לכל המדינה, לא רק לה, פייס המקורי שלה, אלא לכל אחד ואחד, ואתה רואה את החוקים שמחוקקים חברי הכנסת, שזה לא תעמוד על דם רעך, וחוקים חברתיים שלה, מביאה בקריית שמונה, וכל הדברים הללו, אז אתה מבין שכולם מבינים בסוף את האמת, זהו, האמת בסוף מנצח. השר אביטן, תסכים איתי דרור שהשר אביטן יורד תשובות, אין, יורד דעה מה שנקרא, אין בעיה, הכל ענה כמו שצריך. ככה נבחר ציבור צריך, לדבר, לא להרבב אותנו. אז השר יעקב אביטן, שר הדתות, אני מאוד מודה לך. תודה רבה. יום שקט, בעזרת השם. אני מודה לכם, ובהזדמנות הזאת, וחודש אדר שבו מרבים בשמחה, שבאמת תהיה שמחה, שנתחסן, תיבער המגפה, ונזכה של היהודים הייתה אורה, אורה זאת אורה, ושמחה וששון ועיקר, ברוכים תהיו.
ואולי גם ונהפוך, הוא ממשלת ימין על מלא סוף סוף. טוב, זה המשלה שלנו. אמן, אמן. תודה רבה, השר יעקב אביטן, שר הדתות. בהחלט, דרור, אתה יודע. תשמע, אני לא מכיר את הרב אביטן אישית, אבל אני שומע אותו ברעיונות לפעמים, והנה גם היום. הוא עונה תשובות, הוא לא מתחמק. הוא עונה לטוב ולרע. נכון. וזה באמת מעלה שאנחנו חושבים נכון, את זה. נכון, רק אני, בועז, הוא פשוט דיברנו איתו עכשיו, אז הוא כאילו הקורבן במרכאות. אני אבל תמיד מצפה מנבחרי הציבור שלי שלא יהיו פרשנים. אני ואתה יכולים לדבר, הם צריכים לעשות. ואם הם מדברים שצריך, צריך, צריך, מי צריך? אני, אתה, הם צריכים. אני מבין גם את השיקולים הפוליטיים ואילוצים, ברור לי. אבל אני רק מצפה דיבור, מהם... דיבור זה שלב כבר בהתפקחות. אני מדבר איתך על דגים שלא מדברים בכלל. כבר אם כבר מדברים זה כבר שלב טוב. נכון, נכון. אז אמרתי, מה שלי זכותו לזכותו, רק אנחנו מצפים את האקסטרה מייל הזה, שיעבור מהדיבור למעשה. אין ויכוח בינינו בכלל, ואגב, אני מאוד מסכים איתך לחלוטין בסוגיה הזאת של, של משחקי הכדורגל, האזויים האלה בשבת. זה לא צריך להיות, יש עם שלם ורוב העם, ואתה מכיר את זה, אתה לא חובש כיפה, אני לא חובש כיפה. ואנחנו מכירים רבים, כולל שחקנים, כשהייתי אז, אתה יודע, אני אמנם מכבי חיפה בעדתי, כידוע, אבל כשהייתי סמנכ"ל הפועל חיפה, אני זוכר את השחקנים, זוכר את יוסי דורה שמגיע ומנשק את המזוזה ועם תהילים, והבוקרד שהיה מניח תפילין כל בוקר, גם דורה, כן, עוד לפני אימונים בבוקר, לפעמים היו מספיקים במגרש, ולא רק הם, ואתה רואה לא מעט מסורת בקרב שחקני כדורגל, ושאתה שואל אותם, אתה עובר אחד אחד, אני זוכר בזמנו, עוד שיחד עם הרב וממו בקריית אתא, אם אתה זוכר עם חרזי וכל השחקנים בעבר שרצו להעביר את המשחקים משבת, כמה זה מפריע להם, נדבר על אלון חרזי, מי שזוכר אז, אנשים שבאמת נאבקו למען העניין הזה, גם הם רוצים, אתה יודע מה, לא רק ענייני דת, גם את השבת בבית עם המשפחה. בדיוק, בדיוק. וזה חסר להם, ופה ושם, נכון. ואתה יודע שיש רוב שלם בעם ישראל שמעוניין בזה, וזכויות שידור, כל הקשקשת הזאת שכל פעם מנהלת לנו את החיים, כל פעם איזה משהו מנהל לך את החיים. נכון, אני מסכים איתך, זה הרבה שחקנים, כמו שאמרת, לא רק מטעמי דת של שמירת שבת, אלא גם העניין הסוציאלי, המשפחתי הזה, אתה יודע, להיות עם הילדים. המילה שבת זה לשבות, לנוח, זה כל העניין. גם להם מגיע יום חופש בשבוע. כן, כל הגזרות האלה בשבת, כדי שבסופו של דבר, גזרות טובות אני קורא לזה, כן, אבל בשבוע של דבר כדי שאתה תנוח, שאתה תהיה עם המשפחה. נכון. זה כל העניין הזה. טוב, אנחנו חברים נצא להפסקונת קלה, אחריה נמשיך עם עוד מיליון דברים מעניינים. נה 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 נה, מיד נחזור. נה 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 נה, חזרנו ואין לי מושג, חזרנו, הכל חוזר. דרור, איזה מושגים מעניינים יש לנו בזמן האחרון, כל מיני דברים כאלה חדשים ומעניינים. לפחות יש לנו מעניין, אתה יודע. מה ראה לנו? מדינה כל כך קטנה מייצרת כל כך הרבה דברים. הרבה דברים טובים היא מייצרת את המדינה הזאת, צריך לומר. ואני בטוח שחברת הכנסת קטי שטרית מסכימה איתי. בוקר טוב לך. בוקר טוב, חברת הכנסת שטרית. בוקר אור, בוקר אור. ודאי שמייצרת, מה זה? מבצע חיסונים חוזרים לחיים. אתה מתחיל להרגיש שחוזרים לחיים. ובזכות אדם אחד שלא האמינו. איך אמר יפית? אם הוא יביא 5 חיסונים עד ינואר, אז... אולי 5, אולי, אולי. חיסונים? כן. אולי, אז יביא 5 מיליון. הוא התכוון 5 מיליון, ברח לו המילה מיליון. נכון, נכון. אתה יודע, זה כל עניין של אפס. אז אני אומרת, שלהם הייתה אפס עשייה, אפס בזכרים, אני מדברת על כחול לבן הפעם, אפס בכל דבר, כמה שהם ניסו להכשיל את ראש הממשלה. היה גם עם אפס פעם, כן. הנה, ובסופו של דבר הוא הצליח לעשות את החיסונים על אף ולמרות הכל, מבצע אדיר, ולאט לאט אנחנו חוזרים לשגרה, ובעזרת השם, איך הוא אמר, בליל הסדר נוכל לשבת עם המשפחה וליהנות מהמטעמים ומאווירת החג. את יודעת מה שמצחיק זה לשמוע את, את השמאל, שאומר שגם את זה ראש הממשלה תזמן לבחירות, זה כל כך, זו אמירה כל כך הזויה, כי ראש הממשלה בכלל לא רצה ללכת עכשיו לבחירות, גם מבחינה פוליטית היה עדיף לו עוד כמה חודשים ולא עכשיו. והכל הקשקשת הזאת של... יחיה הבדל הדק. כן, החיסונים אגב הוזמנו, החיסונים הוזמנו, חברת הכנסת קטי שטרית, הוזמנו עוד הרבה לפני שידענו שיש בחירות. אז אני אומר לך, בועז, החיסונים הוזמנו לפני הגל הראשון לגל השני, ממש בהתחלה, שעוד הוא היה והוא ניהל ללא... אתה יודע, השותפים שהגיעו אלינו שלא עשו דבר וחצי דבר מלבד לתרפד, לתדרך את העיתונאים. ש...
שום דבר מלבד זה. אני אומרת לך, אני ישבתי בוועדות וראיתי את ההתנהלות ואת ההתנהגות שלהם. ואני אומרת לך, הכי קל וחסר אחריות, חודש לפני בחירות, שראש הממשלה יצא בהכרזה, אני פותח את הכל, ואז כולם היו מרוצים, מוחאים כפיים. וראש הממשלה פועל מתוך אחריות ודאגה לחיי אדם ולמצב התחלואה ולהמשך מבצע החיסונים. אתה יודע למה? כי צריך אחראי בוגר. ויש במערכה הזו ובתקופה ובעת הזו שיש מגיפה במדינה ובכל העולם, יש אחראי אחד שלוקח את כל הנושא הזה בצורה הכי, הכי ישרה, הכי אגונה, הכי מקצועית. אתה יודע, אני רואה את כל אלה שהיום מדברים בגנותו של ראש הממשלה על המבצע האדיר הזה, ואני אומרת, הרי הם עמדו בכנסת ומחו כפיים, מחו כפיים שהכנסת התפזרה. ואז יריב לוין אמר את המשפט הכי הכי חכם וחשוב ששמעתי, הוא אמר דבר כזה, אני יודע שכל אלה שמוחאים כפיים היום, בדרך כלל בכנסת הבאה הם לא נמצאים. ושים לב, מי שעשה את כל מה שעשה, רם שפע, גברת מיקי חיימוביץ', אסף זמיר, אתה יודע מה? זה כל כך, או מיכל שיר שבסופו של דבר מדורגת כל כך רחוק, למרות הנאמנות הבלתי מסתייגת שלה בגדעון סער. ואני אומרת לעצמי, מה יצא לכם? הרי ראש הממשלה, אתה יודע, נלחמנו כדי שלא יקדימו את הבחירות. רצינו שבאמת יטפלו במגפה הזו באופן שקול, באופן מקצועי ובריאותי. ובסופו של דבר ראית מה קרה. המבוגר האחראי, היום מאשימים אותו שהוא רצה את מערכת הבחירות. בוא, זה משהו עובר, משהו לא טוב, אולי את החיסון למה שהם עושים היום. חברת הכנסת שטרית, על הקורונה אין לנו ויכוח, ציון באמת, 9.5-10, לגמרי בעזרת השם, כמו שאת אומרת, בפסח כבר נחזור לשגרה. יש לי שאלה, אני בטוח שמסקרנת הרבה צופים, ואני בטוח שגם אותך בועז. למה אתם כל כך מסתייגים מבן גביר ועושים לו, בעקיפין, סוג של דלגיטימציה, בזמן שהשמאל מכשיר כל שרץ שמגיע מהמשותפת, מספר 7 במפלגת העבודה, מרץ וכל אלה. למה אתם כל הזמן מתנצלים? אני רוצה להבין. אגב, זה לא כל הליכוד. לא, לא כל הליכוד, אבל אני שומע את הליכוד. גם ראש הממשלה, מה הוא לא יש... אני לא יודע אם בן גביר צריך להיות שר, אבל לא בגלל שיש לו איזה עוד קין על המצח, אלא משיקולים קואליציוניים. השאלה שלי, למה אתם כליכוד, כמפלגת שלטון, כל הזמן מתנצלים? בן גביר זה סימפטום פשוט. לא, לא, אני אומר לך משהו. קודם כל, מי שעושה את החגיגות, את הפסטיבלים, זה דווקא יותר אמצעי התקשורת שמנסים כל הזמן לחפש משהו שאפשר לנגח בו את ראש הממשלה ואת הליכוד כתנועה. תראה, בן גביר לא רץ לבד, אוקיי? הוא חלק מהציונות הדתית. ואני אומרת לך חד משמעית, ותרשום את מה שאני אומרת לך, היא שותפה מלאה שלנו, והיא תהיה בקואליציה איתנו, שנעקים בעזרת השם את ממשלת הימין על מלא. בן גביר אישית, אני לא יודעת מה יהיה תפקידו. אני בטוחה שהוא לא יהיה שר, כי בכל זאת יש חלוקה של תיקים, ויש גם כמות של תיקים שאפשר לחלק. ובוודאי אם לא תהיה, ולא תהיה רוטציה כפי שראש הממשלה אומר, אז אנחנו צריכים שותפים, אנחנו צריכים לאותם שותפים לתת את התיקים הראויים והרצויים. אבל השאלה היא לא בן גביר, השאלה היא שאלה אחת. מי יהיה ראש הממשלה הבא? האם זה יהיה לפיד שהיה שר אוצר כושל, שאנחנו יודעים שדעותיו הם בשמאל, אנחנו ראינו לא פעם, לא אחת ולא שניים, את הרעיונות שלו שבה הוא אומר שהרשימה המשותפת היא שותפה שלו, או נתניהו, האדם הזה, שבעשור האחרון מדינת ישראל הייתה, לא, הייתה במצבה הטוב ביותר. אנחנו כמדינה, שטיפלנו במשבר הזה, טיפלנו בזכותו ובעזרתו הרבה, ובידע ובקשרים, מיד הוא הבין שצריך להזמין את החיסונים, ואנחנו הקדמנו את כל המדינות האחרות, שמצב התחלואה שלנו יורד מיום ליום, לעומת מדינות אירופה, ששם המצב, לא רק שמצב התחלואה הוא גרוע, שמדינות שהן בערך בגודל שלנו, כולנו רואים מה קורה במדינות האלה, בבלגיה עם 21,000 מתים, בשוויץ עם 9,000 מתים, שוודיה, זוכרים את הרד ניר, שאמר למה אנחנו לא פועלים לפי המודל השוודיה, המודל השוודיה, אז רק שתדע שהמודל השוודי, בחודש האחרון מתו בשוודיה 8,000 איש, והיום הם עומדים על למעלה מ-12,000 מתים. לכן אני אומרת, בואו נתרכז באמת במשימה העיקרית ביותר שלנו, להשאיר את הימין באופן מלא בשלטון עם השותפים שלנו, השותפים הטבעיים, וחבל מאוד שמתעסקים עם איתמר בן גביר, כי יש הרבה משימות, ויש הרבה דברים שצריך לעשות, ואיתמר הוא חלק
מהמפלגה הזו שנקראת הציונות הדתית, והוא ימשיך להיות חלק, ואנחנו מכבדים את השותפים שלנו, וכך צריך להיות. מעולה. אז שאתם אומרים ברעיונות, תגידו, אולי הוא לא יהיה שר כי אין מספיק תיקים לכולם, אבל לא לנסות לעשות, כן, להתנצל, אבל לא כי אתם מתנצלים. בגלל זה, דרור, אתם אומרים את זה בדיוק לפי השאלה שלך, גם לי זה לא מובן, אני הריינתי את ראש הממשלה בדיוק. שאמר את זה לראשונה, שהוא לא יהיה חלק מהזה, חלק מהקואליציה כן, אבל לא, לא יודע, על ניסן קורן הם לא אמרו את זה, אז בוא, נכון. אתה יודע, זה צריך... אתה זה, יודע אוקיי. מה, בוא ניתן לכם עכשיו, אני אתן לכם עכשיו איזשהו, אתה יודע, איזשהו ספין, בסדר? אתה יודע מה? לא ספין, איזושהי הודעה. הרי שר אמר שכשהוא יהיה ראש הממשלה, אז שר האוצר שלו יהיה טרכטנברג. זה אותו טרכטנברג שכשהחליטו בממשלת ישראל שאוניברסיטת אריאל תקבל את המושג של האוניברסיטה, את המעמד שלה כאוניברסיטה, טרכטנברג התנגד. טרכטנברג, מי שאמור להיות שר האוצר הבא בממשלתו של שר כפי שהוא טוען. זה אותה, זו אותה ממשלה שתבינו, יכניסו לך, זה לא יהיה מלא. סגנית וממלאת מקום ראש הממשלה, שהוא אמר, זה תהיה שאשא ביטון, זאת שאמרה, הכל הפוך בקורונה. את הולכת לטרכטנברג, תתחילי שם. אז שתבינו, אבל כולם אוהבים להתעסק עם איתמר בן גביר, אבל אף אחד לא מתעסק עם המינויים ההזויים שהם מבקשים למנות במידה וחס וחלילה, ואנחנו יודעים שזה צריך להיות חס וחלילה, כמדינה הזו. שניסו בשנתיים האחרונות עם הממשלה הפריטטית הזו, ניסו בוועדת חינוך להכניס את הפורום החילוני שרצה להכניס בבתי הספר הממלכתיים כמה שיותר סממנים לא יהודיים ולנסות לעשות, אתה יודע, הם טוענים תמיד הדתה, ואני אומרת פה המרה, לנסות להמיר לנו את הדת שלנו. אתה מבין? או ניסו להוציא זהות יהודית מבתי הספר, ועוד המון המון דברים, רק אני מדברת איתך, רק על אחת מהוועדות שאני נמצאת בהן, שתבינו כמה מסופן יהיה במדינה הזו אם לא תהיה ממשלת ימין מלא. ממשלת ימין מלא טיפלה בעשור האחרון במדינת ישראל בצורה ובאופן הטוב ביותר, הביאה אותנו למצב כלכלי טוב, שבזכות המצב הכלכלי הזה היום אנחנו יכולים להתגבר על המגפה הזאת מבחינה כלכלית. נכון, לא הכל מושלם, יש המון עשייה באופן הכלכלי שבה מתייחסים. אבל אם נשימו לב, יש מענקים ויש סיוע, ואנשים לאט לאט חוזרים לשגרה, חוזרים למה שצריך, וזה רק בזכות הנהגה. הנהגתו של בנימין נתניהו. חברת הכנסת שטרית, על זה אנחנו בדיוק באים בטענות, זה מה שאנחנו בדיוק שואלים. למה כשהם עושים את זה, הם עושים את זה בלי כחל וסרק, עושים את זה בלי להתבייש, מהמקפצה תקראי לזה, מכשירים כל אדם שמתאים להם לקואליציה, ואתם כל דבר שאתם עושים אתם מתנצלים, בין אם זה במינויים, בין אם זה לדבר על שותפים קואליציונים, בין אם זה למנות או להזיז טיפת הגבינה הזאת, כשהם עושים את זה, כמו שאתה אומרת, הפורום החילונים יבואו יעשו את זה, בלי להתבייש. אתם, כשאתם ממנים איזה בעל תפקיד, מתנצלים 10 פעמים, מחפשים אישורים של כל פקיד אפור. ובסוף מנדלבליט מונע, אתה תבינו רגע. בדיוק, כל פקיד אפור, ואתם יודעים, סליחה שאני אומר את זה, מי שמרכין את הראש, בסוף מקבל את הכפה. אבל בשביל זה צריך ממשלת ימין על מלא, זה מה ש... נכון, אבל גם הימין ובטח הליכוד צריך לשנות כבר את ה... את התודעה שלו, של התודעה המתנצלת הזאת, ולעבור לתודעת שלטון, ולהגיד, חבר'ה, אני מחליט, אני לא מתבייש בשותף הקואליציוני שלי, אני לא מתבייש במינויים שלי, מי שחולק עליי, שילך לבחירות, יהיה לו רוב, ישנה את זה. אני לא שמע אתם מדברים ככה, סורי. אתה צודק ב-100%, זאת בדיוק הנקודה שבה אני תמיד אומרת, אלה שמניפים דגל הדמוקרטיה, אלה שאומרים דמוקרטיה, דמוקרטיה, מבוקר עד ערב, הם בעצם האנרכיסטים, הכי אנרכיסטים שיכולים להיות, והדמוקרטיה רחוקה מהם כרחוק מזרח ממערב. ולכן אני אומרת, אתה צודק, צריכה להיות משילות. אבל כדי שתהיה פה משילות במדינה הזו באופן מלא, צריך ימין מלא. צריך ממשלה, צריך שאנשים לא יסתכלו טוב טוב על השותפים ויגידו רגע רגע סליחה, מי אני רוצה כאן שינהיג את המדינה הזו באופן הכי אחראי? הרי אתה יודע מה, גם ברשתות העוינות ביותר לליכוד אתה יכול לראות שכשהם עושים סקרים מי היית רוצה להיות כראש ממשלה, ביפר בנתניהו עובר את כל אותם אנשים שטוענים לכתר, ולכן כדי שהוא ימשיך להיות ראש ממשלה צריך לתת לו את הכלים להנהיג את המדינה הזו. כדי להנהיג את המדינה הזו, הכלים צריכים להיות מעל 61 מנדטים. כדי לקבל מעל 61 מנדטים, הציבור צריך להצביע מחל, מחל, מחל. כדי שנוכל להיות חזקים ולהנהיג פה משילות, כפי שאתה טוען. ואני, אתה יודע מה, כל מה שאמרת, אני מסכימה איתך. זה קשה, זה בלתי אפשרי. למרות הכל, ואף על פי, ובכל זאת,
הנהיג את המדינה הזו במשבר הגדול ביותר שאי פעם פקד, לא את המדינה הזו, את העולם כולו. ולכן צריך לתת לו את כל הכלים האפשריים, בזכות אותם פתקים, פתקים עם שלושת האותיות שיכולות להביא למדינה הזו, ממשלת ליכוד על מלא, וזה מה שצריך לעשות. חברת הכנסת קטי שטרית הליכוד, אנחנו מאוד מודים לך, תודה רבה על הדברים, והמשך יום שקט. תודה רבה לכם, כל טוב. הפסקונת קלה חברים, ואנחנו מיד חוזרים כאן לבוקר טוב ישראל בערוץ 20, מיד. בוקר טוב ישראל, חזרנו כאן... אולפן ערוץ 20, בקריות, בקריית אתא, ואנחנו רוצים לומר גם בוקר טוב לפרשננו הצבאי קובי פינקלר, בוקר טוב. בוקר טוב, קובי. בוקר טוב, מהאולפן שלנו לברעננה. יפה. עכשיו תשמע, אני רוצה קודם כל, קובי, בוא נרגיע קצת את הצופים שלנו, כי כאן במיוחד אצלנו באזור הצפון כל הזמן אנחנו שומעים מטוסים בשעות לא שעות וגם בשעות שעות. הכל בסדר. כן, נכון, גם אצלנו שומעים את זה כאן, ורד הגליל. זה שמו של תרגיל חיל האוויר שהתחיל כבר ביום ראשון בצהריים. הוא הסתיים ביום רביעי בצהריים, כלומר מחר בצהריים. והכל קשור בצפון. כבר בשבוע שעבר היו מספר רב של תרגילים סביב רעיון שנקרא סערת ברקים. אז היה רעיון של שילוביות של כל היחידות המיוחדות של הצבא, גם החילות, חיל האוויר, חיל הים, חיל היבשה, אמן, כל זרועות המוכנות של הצבא, זאת לצד חיל הרפואה, הכל במתאר צפוני. ביום ראשון, כפי שאמרת, כפי ששומעים גם באוויר, כל הלילה, מטוסי חיל האוויר פועלים בכל הגזרות באזור הצפון, כלומר בכל הגזרות יוצאים מבסיס רמון, יוצאים מבסיס חצרים, מבסיס תל נוף, רמת דוד, הכל בתוך כוונה לבדוק את המוכנות של חיל האוויר ליום פקודה, ליום קרב. ההנחיה מפורשת של מפקד חיל האוויר, האלוף נורקין. ואתמול, באופן די מפתיע, ישיבה של המטה הכללי בפיקוד הצפון, בבור של פיקוד הצפון, ושם הם שומעים את סקירת ראש אמן, אותה סקירה שהבאתי כאן לצופי ערוץ 20 ביחד איתך בשבוע שעבר, הערכת אמן לגבי השנה הקרובה לשנת 2021, שהיא מדברת בפירוש על כך שהגזרה הצפונית תהיה הגזרה החמה, ולא מן הנמנע שיהיו כאן במרחב הזה ימי קרב יותר ארוכים, פחות ארוכים, הרבה מאוד אש תהיה ככל הנראה משני הצדדים, ולכן הצבא נערך בכל האפשרויות שלו, בכל הגזרות שלו. אחת מהם היא כמובן המטוסים באוויר. הזכרת את חיל האוויר. מה עושים לגבי המחדל שקרה בנבטים? קודם כל צהל שינה את כל התפיסה שלו, אבל שוב, זה לא מהיום למחר. נבטים זה דוגמה אחת מיני רבות. היא דוגמה שאפשר להסתכל עליה בכל היבט רחב ככל שיהיה, גם בדרום וגם בצפון. אז הסיפור של נבטים הוא סיפור נקודתי, שבו באמת פעלו בצורה לא נכונה, ואנשים יושעו מתפקידם, חלק מהאנשים גם, אני יכול לומר לכם, הבוקר הזה כאן, גם... ננזפו בצורה קשה מאוד, כולל לידי מפקד חיל האוויר, שאחראי כמובן על הבסיס הזה, וגורמים נוספים בצבא. אבל הצבא עכשיו הולך לשנות את תפיסתו. מכשיר קצינים שיהיו למעשה מוכפופים למשטרה הצבאית, והם אלה שיאבטחו את כל הבסיסים הצבאיים של צה"ל, בעיקר בדרום הארץ, אבל לא רק. הסיפור של נבטים בהחלט סיפור מדהיג, אבל מטופל. תראה, נבטים הוא לא סיפור נקודתי, כי אם נחבר גם את הנקודות של צאלים ובסיסים אחרים, אז אתה יודע, שאתם מחברים הרבה נקודות, בסוף אתה צריך ציור. אני אומר בצורה מפורשת. אבל מה זה שינוי תפיסה, ולמה צהל צריך, כאילו, סליחה, מה אני כסמל ראשון במילואים מבין שהמתכה לא מבין? למה לא לשנות את הוראות הפתיחה באש? פעם אחת אדם כזה ייכנס לבסיס, יראו לו לכיוון הרגליים, אף אחד לא ייכנס יותר. המילה היחידה שאני יכול להגיד לך, בראשי תיבות של שלוש אותיות. פי, צדי וריש. בעברית פצר, בעברית פרקליט צבאי ראשי, בעברית הנהלים לא מאפשרים. אני שוב אחזור על מה שאמרתי בשבוע שעבר בצורה הכי מזעזעת שיש. כששאלתי את אנשי צבא, אנשי הצבא ואנשי הדוברות, איך יכול להיות שלא ירו באותו בדואי
שנכנס פנימה, שעת פנימה, במלוא כוחו, לתוך בסיס נבטים, בסיס ה-F-35 היוקרתי והיקר, התשובה שלהם הייתה, התשובה הרשמית, הוא בסך הכל בא בצורה פלילית, הוא בא לגלוב, הוא לא בא לעשות פיגוע לאומני. ואני שואל את עצמי, ואני שואל אותם, איך אתם יודעים באותה מאית שנייה, אם הוא לא מחבל, ואם אתם יודעים לפי הפנים שלו, שאם הוא לא בא לעשות פיגוע בתוך הבסיס, אז לאלוקים פתרונים, אבל באמת, התשובה הבסיסית היא, כן, הנחיות מאוד קשות של הנחיות הפתיחה באש, בייחוד בכיוון לפרקליטות הצבאית הראשית, כמו ש... בועז עוסק בזה כבר שנים רבות, אני מניח שלאט לאט יחלחל וסוף סוף זה יעבוד. היו צוחקים עליי בצבא שהייתי אומר את זה פעם, היום כבר מבינים שזה, שהמערכת נכון, המשפטית היא זאת שתוקעת הכל. אני רוצה לשאול אותך... מי זה אנשים שכבולים ידיהם? גם הרמטכ"ל כבולות ידיו במקרה הזה. לגמרי. אני רוצה לשאול אותך, קובי, נחשף ונותרה לציר העברת הכספים בין חמאס טורקיה לחמאס איוש. משמעותי מאוד. נכון, אני חושב שזה הסיפור המדאיג כאן בסיפור הזה. אני אחזיר אתכם 30 שנה אחרונית, 1992, אז היה הפיגוע הלאומני הראשון שהבינו שמאחוריו עומד הרבה מאוד כסף, מאיר דגן, זיכרונו לברכה, מי שהיה לימים גם ראש המוסד, מי שהקים את המטה ללוחמה בטרור לפי המחייתו של אריאל שרון, החליט להקים במוסד יחידה סודית, צלצל שמה, הרפור בלשון המקצועית, ספר מרתק שנמצא גם בימים אלו עכשיו על המדפים, מתאר את זה, אבל בצורה כללית מבינים שהחמאס כולו ניזון מכספים שמגיעים משני מקורות. האחד, מארצות הברית. כן, אני לא מתבלבל במילותיי. מארצות הברית הגדולה מעבירות, מעבירים ומעבירות לחמאס ארגונים המון כסף, הרבה מאוד כסף, מיליארדי שקלים ודולרים. בכספים שלהם, כמובן דינרים או כספים אחרים. המקור השני הוא טורקיה, וזה נחשף אתמול. הם פשוט הולכים לכיוונים של חברות כלכליות, כביכול חברות מסחריות, חברות שמורכות צעצועים, מזון, בגדים וכדומים, מעבירים אותם דרך מחולה לנמל אשדוד, משם זה מגיע לחמאס, אבל לא סתם לחמאס, זה מגיע לאיש עסקים שיושב בשכם, אחד האנשים הכי עשירים, אם לא העשיר ביותר, בתחומי יהודה ושומרון, אלמצרי שמו, והוא עם וילה מפוארת בשכם, והוא יש לו מספר רב של חנויות, כמו כפר שעשויים או דברים כאלה, וברגע שהוא מקבל את הסחורה הזאת, במקום למכור אותה בצורה רגילה, הכסף הזה ילך בסופו של דבר לארגוני הטרור. לאט לאט שמים את היד על הכסף, אבל זה מעט בים. אתמול חלט שר הביטחון 121 אלף דולר, פחות או יותר 400 אלף שקל, שזה באמת מספרים מצחיקים, אבל טיפה בים, יותר טובה מאשר... הרבה מאוד מכמויות מים רבות. קובי, אם מכירים את אותו מוכר צעצועים, למה לא עושים כלום בנידון? אם אתה מכיר, בטוח שגם הם מכירים. עושים, עושים, אבל לא מספיק. לא מספיק, כשאני שואל למה לא עושים זה, למה לא מספיק. כדי להוכיח שהכסף שהוא מרוויח ממכירת הצעצועים הללו הולך ישירות לחמאס, אתה צריך לעבוד הרבה מאוד ארגונים, והרבה מאוד פעולות נעשות בשטח. למשל, אני אתן לכם דוגמה כאן, בדקה או כמה זמן שיש לי. ממש בקצרה, בחצי דקה. בנק ערבי, שחלקו גם נמצא בארצות הברית, שחלקו נמצא בשטחי יהודה ושומרון, גם ברמאללה, בנק גדול מאוד, גם בירושלים נמצא הבנק הזה. לך תעצור בנק. כלומר, כמו שהיום תפשוט על בנק מזרחי, ותגיד שהחלק מהכספים שנכנסים לבנק מזרחי, הם מיועדים לעבריינים בישראל. Okay. קשה מאוד להוכיח את זה. זה עבודה של מיטב המוחות. לא בכדי מאיר דגן לקח את זה על עצמו. מאז שהוא הלך לעולמו, זה פחות מעציב. וגם לוקחים לנו את השעה הראשונה, קובי פינקלר. חייבים לסיים. תודה רבה, קובי פינקלר. אנחנו רצים למבזק החדשות של 9. מיד אחר כך, השעה השנייה כאן של בוקר טוב ישראל. בוקר טוב ישראל, השעה השנייה שלנו כאן באולפננו בקריית אתא, אולפן ערוץ 20. בוקר טוב גם ליערה זרת שלנו. בוקר טוב, יערה. בוקר טוב, חברים, בוקר טוב. בוקר טוב, יש לי בדיחה בשבילך. בהתחלה זה לא נה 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 נה, וזה גם לא אין לי מושג. תשמעי בדיחה, תשמעי בדיחה. שמעת על תוכנית ממשבר לצמיחה? לא. עכשיו אני אספר לך לפני כמה דקות. התוכנית הכלכלית של ישראל ביתנו. ליברמן משחרר תוכנית כלכלית.
תשמעי, אין בדיחה, אפילו דובי הקוטב לא צריכים את התוכנית שלו, אם יוני יושב בדיוק הדבר הזה, זה פשוט לא יאמן. אתה יודע, הוא רץ על העניין הזה שהוא רוצה להיות שר אוצר כבר כמה שבועות. כן, הוא יהיה שר אוצר. שיכנס למסעדה רומנית ויאכל צ'ורבה, זה נראה לי יותר מתאים להיות בדיחות. ראינו איזה שר ביטחון הוא היה, ראינו מה קרה עם האיומים שלו בתור שר ביטחון, מה קרה איתם, איפה אני, איפה. הוא יחסל את האבטלה תוך 48 שעות. תשמע, אני רואה כל מיני אנשים שמדברים על תוכניות, גם שר ובנט שמדברים על תוכניות של בדיקות המוניות ובלונים ירוקים וכל הסיפור הזה, וגם ליברמן. תשמע, בסופו של דבר הכל נתקע אצל מנדלבליט, אז מה זה משנה? הם יכולים לתכנן תוכניות, אנחנו רואים איך זה נראה עכשיו, אנחנו רואים שנתניהו מנסה, ראש הממשלה ושר האוצר מנסים להעביר תוכנית כלכלית ובכמה חומות הם נתקלים, או שיכול להיות שכשזה לא נתניהו, אז הם מתייחסים אל הדברים אחרת. יכול להיות שלא נתניהו, זה בסדר. יערה, קודם כל, מה אנחנו עושים בבשורה הקשה שקיבלנו אתמול, שמפלגת ברק כהן, סדי בן שטרית ואבי ילו פורשת מהמרוץ? איך זה משפיע עלינו? אני עצובה מאוד. אני הייתי שמחה אם הם היו נשארים במרוץ. מזל שלא רואה את בועז, איך העיניים שלו נפלו. אני חושבת שאנחנו... לא, שגניבו אחד מהשני, אני גם עצוב, כן. בדיוק, וגם שזליחה ירוץ עד הסוף, וגם שגנץ ירוץ עד הסוף, וגם שמרץ ועבודה ירוץ עד הסוף, בסוף מישהו מהם יקרוס. אגב, אני חושבת שהרעיון אתמול של נתניהו המחיש את הפער הזה בין הגמדים הפוליטיים שנמצאים בשטח, כן? שר, גנץ, שאם היה במקום הזה, בכיסא הזה של נתניהו, כבר אני לא יודעת מה היה קורה לו, כבר היה מחליף 8,000 צבאים, רוב לחץ עם התוקפנות שהמראיינת הפגינה. אבל באמת, שים לב, אתה מדבר על המפלגה הזאת שפרשה, זו מפלגה שקמה מהמחאה, כן? לא סיפרו לנו שיש פה מדינה במחאה, לא סיפרו לנו שהמחאה סוחפת כל מדינת ישראל, שיש אלפים אחריהם, איפה כל האנשים? זה כמו ניסנקורן עם הסחף הפוליטי שלו, לאן נעלמו כל התומכי המחאה הזאת? אני ממש בשוק, אני חשבתי שיש לנו מדינה במחאה, כן? שכל מדינת ישראל מאחוריהם, אני ממש... אתה יודע, זה מפתיע אותי כל פעם מחדש, ושוב, מוכיח, הנדסת התודעה של התקשורת הישראלית, כמה מנסים לצייר פה מציאות שלא קיימת בכלל, לא קיימת. זה מדהים בעיניי. זה כמו שאורי זקי אמר לי ביום ראשון, שהוא בתור נציג מפלגה שמגרד את אחוז החסימה, אומר לי שהציבור איבד אמון בנתניהו, שמביא 30 מנדטים פלוס. בסדר, זה אנחנו מכירים. אבל שאלת המפתח בסוף, איך הימין מגיע ל-61 פלוס? כי כרגע אנחנו רואים את ה-58, ה-59, והאם יש מישהו מהמפלגות, נקרא לזה הסוררות, שבסוף כן יכול להצטרף ולעבוד את הרוב הזה? האם את רואה מישהו כזה? קודם כל, אנחנו מאוד רחוקים מתמונת המנדטים האמיתית. מה שקורה היום, התמונת המנדטים אפילו לא קרובה למציאות. כלומר, איך שזה יסתיים, ואנחנו מכירים, אנחנו יודעים תמיד שהליכוד בחודש האחרון מקבל איזושהי תנופה ומתחזק, אנחנו יודעים שהמפלגות אווירה תמיד יורדות, זאת אומרת, כל המפה משתנה לחלוטין. אנחנו גם יודעים מהערה שסקרים הרבה פעמים לא פוגעים גם, אז זה גם בלי קשר. כן, כן, אני לא מתייחסת לזה אפילו, זאת אומרת, אני מתייחסת, אתה יודע, אני מתייחסת, קודם כל יש את הסקרים הפנימיים של המפלגות, ויש שם נתונים הרבה יותר קריטיים שנבדקים, יש שם נתון שנבדק כמה באמת מהציבור, למשל, שמצביע ל-X, כמה הוא באמת יהיה, הוא בטוח בהצבעה שלו. ואנחנו רואים שהציבור, למשל, של גדעון סער הוא מאוד מאוד, הוא מאוד פריך, זאת אומרת, זה ציבור שיכול לברוח לו. עכשיו, צריך לראות, יש כל מיני דברים שמשתנים, ודיברנו גם בעבר על אחוז הצבעה, שזה גם נתון מאוד חשוב. אבל בסוף השורה התחתונה, קודם כל, אני מעריכה שאנחנו נראה התרסקות של תקווה חדשה, היא רק בתחילת הדרך, אנחנו נראה עוד ירידה מאוד חדה במנדטים שלהם, וגם אני מרגישה שאין להם יותר רעיונות, אין להם יותר דברים לשלוף את הכובע, הם תקועים, הקמפיין שלהם מאוד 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 תקוע. גדעון סער מפרסם איזה סרטון באמת עזוי לפני יומיים שהוא פונה לנתניהו, הוא קודם כל הוא נראה שם לו, זה סרטון לא מזמין והוא גם מצולם מלמעלה, כאילו הוא מדבר עם נתניהו ומסתכל למעלה, וזה נותן תחושה לצופה שגדעון סער מאוד קטן, שבאמת בראייה הפוליטית זה באמת נכון, אבל מי היועצים הפוליטיים שלו זה באמת בדיחה. עכשיו, בעניין הזה אני תמיד מתקלת, אמרתי לכם, אני עוקבת אחרי מפלגתו של בנט להבין
לאן הסיפור הזה הולך. האם בסוף הוא יישב עם נתניהו, הוא לא יישב עם נתניהו, אבל אני מסתכלת, ככה אני משקללת את האופציות, ולבנט יש, להערכתי, כמה אופציות. הראשונה זה להיכנס לממשלת נתניהו, השנייה זה ללכת לממשלת שמאל, שהיא לא תהיה כמו בשלטים של גדעון סער, רק לפיד ובנט, היא תהיה גם מרץ, העבודה וכו'. אם הוא הולך לדבר הזה, הוא מחוסל פוליטית כנראה, כלומר, מקבי הימין לא יחזרו להצביע לו, כן, הוא שהוציא את נתניהו מכיסא ראש הממשלה, והלך עם השמאל, אז כנראה שהוא לא יוכל להמשיך ולהגיע ליעד הרחוק שלו של בנט להיות ראש ממשלה, לשם הוא לא יגיע אם הוא יעשה כן, מהלך צריך גם, כזה. צריך גם לומר יערה שגם קורונה לא תהיה לו לדבר עליה בפעם הבאה, זאת אומרת, אין, כן, אין מקפצת נכון. מנדטים בכלל. אבל יש פה עוד אופציה, בועז, בנט יכול לבוא ולהגיד, אני הצלתי את מדינת ישראל מממשלת שמאל בתמיכת הרשימה המשותפת. אבל אני, זה אופציה שאני שמה על השולחן, אבל אני אומרת זה מאוד רחוק. כלומר, קשה לי לראות 61 מנדטים מלפיד, שר, ליברמן, בנט, מרץ ועבודה. עדיין יהיה חסר להם, הם לא יגיעו ל-61, ולכן זה אופציה שאני שמה על השולחן, אבל כרגע אני לא רואה איך היא מתקיימת. האופציה השלישית של בנט זה לקחת את מדינת ישראל לסיבוב בחירות חמישי, ואז עוד פעם הוא יתרסק פוליטית, כי יגידו למה הבאת אותנו למקום הזה, והאשמה תהיה עליו, והוא לא ירצה להגיע למקום הזה. אז תראו, אז אני מסתכלת על זה, אבל שאלת אותי מה, לאן הימין הולך, אנחנו עדיין מאוד רחוקים להערכתי, מה שראינו אתמול לנתניהו, הופעה, פשוט ליגה אחרת, כמו שהיה הקמפיין הקודם שלהם, ליגה אחרת, הוא לא רואה את האחרים על המגרש, הוא מדבר מעבר למגישה, ישר לצופים וישר למסביעים שלו, בעוד שהמגישה עסוקה, ואני ראיתי את הרעיון הזה פעמיים וראיתי איך היא מתנהלת איתו. אני עוזבת רגע את התוקפנות, האגרסיביות, אני מדברת על כל הזמן להשחיל את השאלות. התחושה שאני קיבלתי זה שהיא שואלת את השאלות וחושבת מה יכתבו מחר בעיתון הארץ ואיך הברנג'ה תגיד לה, היית טובה או לא היית טובה, היית חלשה איתו ולמה לא הקשיתי אותו יותר וכו'. כלומר, זה מה שעובר להם בראש, ברעיון כזה עם ראש הממשלה. ולכן השאלות שטותיות. אני רוצה רגע לחזור איתך רגע לנקודה שדיברת על בנט ו... אני הצלתי מהערבים ועכשיו האופציה הזו וכו' וכו'. אבל אנחנו צריכים להסתכל על המגרש הפוליטי, וכולם כאן שמים את בנט אולי כאלטרנטיבה עם ממשלה אחרת שתקום, ואני עדיין לא רואה איך, אני לא מסתדרים לי המספרים בשום צורה. לפיד מבחינת המנדטים לפחות, גם על פי סקרים וגם על פי היגיון, עם יותר מנדטים מבנט. את רואה סיטואציה שלפיד ייתן לבנט להיות ראשון ברוטציה ביניהם? את רואה סיטואציה שלפיד יהיה נגיד ראשון ונגיד בנט יסכים לזה? את רואה סיטואציה שנגיד... רגע, עוד שאלה אחרונה, שלפיד יהיה ראשון ולא יעשה אחר כך לבנט מה שעשה נתניהו לגנץ? אני לא רואה את זה בכלל, זה לא דבר, אני לא רואה שום אפשרות לבנט חוץ מימין. יש איזה תרחיש כזה שבנט וסער יתאחדו אחרי הבחירות וייצרו בלוק ללפיד, ואז יהיו נקודת כוח יותר מלפיד. שוב, בועז... מבנט, כן. יותר, לא, שבנט וגדעון יתאחדו ויהיו יותר מלפיד. שוב, מלפיד, אוקיי. כן, אני לא רואה את המספרים מסתדרים בצורה הזאת. אני חושבת שכרגע יש איזשהו אי-התקפה בין שר לבין לפיד, שימו לב לדבר הזה, ושר ממש, בתפיסה שלי, ממש מנצל את בנט. כלומר, הוא, יש לו הסכם אי-התקפה עם לפיד, והוא לוקח את המנדטים מבנט. ואגב, בנט הכניס להם מתחת לחגורה עם הפרסום על אלקין שרצה ללכת לימין, אז פרסום שיצא לפני יומיים, סליחה, אתמול. ובראייה שלי, בסופו של דבר, מתישהו גדעון צער, זאת אומרת, לפיד יבין שגדעון פוגע בו, והם יתחילו כן להתקוטט ביניהם, וברגע שזה יקרה, גדעון צער ייכנס עוד יותר לוורטיגו, ועוד יותר הקמפיין הזה ילך לאיבוד, אנחנו נראה אותו מסיים מאוד נמוך לרחתי, מאוד נמוך, ואז כל התרחישים שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, הם לא יהיו רלוונטיים. אבל אתם יודעים, נחיה ונראה מה אנחנו יודעים. אני גם חושב, אגב, אם אנחנו מדברים על כל הזירה, מה שקורה הציבורית הישראלית וכו', אני חושבת שהיציאה עכשיו, מדברים על פתיחת חדרי כושר וכו', וזה, אני חושבת שזה מוקדם מדי, זה יכול מאוד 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 לפגוע במדינת ישראל ולהשפיע על המפה הפוליטית.
יערה, דיברנו מקודם על איך מגיעים ל-61, אני לא ניזון מהסקרים, אני ניזון מהשנה וחצי, שנתיים האחרונות, שראינו שמה לעשות גוש הימין לא הגיע, גם אם נתניהו ישאב בשבועיים האחרונים, הוא בדרך כלל ישאב את זה מתוך הגוש, אז זה לא ישנה את מפת הגושים. מה שכן יכול לשנות זה אחוז חסימה, כי אם הרשימה המשותפת, נגיד רעם לא עוברת, והקולות של הנזרקים אומרת, או מפלגת העבודה, ההתפלגות של המנדטים מתחילה להתפלג שווה בין הגושים, לכן זה כן יכול להטות את הכף. אבל בהנחה שהמצב יישאר כפי שהוא... יש פה מפלגת הציונות הדתית ובן גביר שהתווסף, המפה הפוליטית השתנתה ואין את אבל עדיין, עם הציונות הדתית ובנט, אנחנו עומדים על 58-59 עם בנט. אם אתה מסתכל על הסקרים. כן, כן, כרגע, אני אומר, כרגע. לכן אני אומר, מה שאני שואל, אני אומר, נניח ואנחנו הולכים לכיוון הזה, נניח אלה תוצאות, האם אפשר להביא מפלגה, נגיד אפילו חלק מסער, אפילו חלק אולי מכחול לבן אם הם עוברים, האם יש תרחיש כזה? כי בכל זאת, בוא נגיד שבנט הוא, לא בנט, צריך השר, הוא איש ימין ואפשר למצוא, ואולי באמצעות חלוקת תיקים מכובדת, שמה, מישהו של השר המנדטים, לא יכול לקפוץ מעל הפופיק. האם יכול להיות תרחיש כזה? תראה, בתיאוריה הכל אפשרי. אני לא חושבת שהאנשים של גדעון, המפלגה שקמה בגלל שנאת נתניהו, אני לא חושבת שהאנשים האלה יעברו לנתניהו, אבל אני גם אומרת, המפה השתנתה. תראו, אני מדברת עם אנשי שמאל שאומרים לי, אין לנו, אנחנו לא רוצים לצאת להצביע כי אין את התחושה שאנחנו לקראת שינוי. אף אחד, זה לא כמו שהיה עם כחול לבן, שפתאום 30 ומשהו מנדטים, והייתה תחושה בשמאל של הנה, השינוי מגיע. אין היום תחושה שהשינוי מגיע. הם מבינים שגם אם תקום פה ממשלת שמאל, היא תהיה בחצייה עם אנשים כמו בנט, אלקין וזה, שאי אפשר לקחת מהם את העמדות ימין, את עמדות הימין שלהם. אז גם בסיפור הזה אין פה תחושה של אנשי שמאל שהולכים לשינוי. המערכת הפוליטית השתנתה לחלוטין ממה שראינו ב-2019 ו-2020, ולכן אני כן רואה סיטואציה של 61 בלי צורך בעריקים, למרות שאתה יודע, בפוליטיקה הכל אפשרי, וזה גם על הפרק, תמיד זה על הפרק. ונתניהו, רואים אתמול איך הוא בא כדי לנצח, רואים את זה בכל המהלכים שלו, הוא לא נבעל גם מהשאלות על בן גביר, כן, אני לא רוצה שיזלגו מנדטים, הוא אומר, זה ברור, מה זאת אומרת, אני שומר על המחנה שלי. הוא בא מאוד מוכן לדבר הזה ומאוד בוטח בעצמו, ולכן בואו באמת נמתין עם הדבר הזה, דברים השתנו ודברים, אנחנו נראה רק בשבוע האחרון איך באמת מפת המנדטים נראית על הלוח. נראה איך מפת המנדטים נראית על הלוח, צריך לזכור ששוב, זה סקרים ודברים כאלה מסביב. זה אומר או ממשלה דומה למה שהיה עכשיו בצורה אחרת, או משהו אחר, או אולי בחירות. הכל יכול להיות, אבל בהחלט הימין, אגב, אם יש לו גנץ, אפשרות גנץ להגיע תלך, לימין מלא, זה הפעם. המפלגה של גנץ תלך ותדאח, כל מה שהוא עושה עכשיו, המהלכים האלה שהוא כאילו מנסה להיות חלק מהסיפור של הקורונה, אבל הוא רק פוגע בעבודת הממשלה. כל שנייה אומר משהו אחר. אתמול הוא מדבר על נישואים אזרחיים. איך קשור נישואים אזרחיים בתקופת קורונה? כל דבר שרוצים להעביר במדינה אומרים לא קורונה, לא עכשיו, כן? דיברנו על עוד דברים שחשובים לימין, אמרו לא עכשיו, לא עכשיו. אבל נישואים אזרחיים, זה גנץ עכשיו שם על הפרק. כל דבר הוא מנסה ככה לשחות עוד רגע בתפקידים שלו, בריבוי השרים שלו. המפלגה שלו תלך ותצטמק, ואני קצת, אני רואה את האנשים שלו שהולכים איתו מתחילת דרך בכחול לבן, ואני חושבת לעצמי, מה עדיין יש להם לחפש במפלגה הגובעת שלו? מנסים להגן עליהם בתקשורת, לגן על עצמם בתקשורת, זה קצת פתטי. אבל את יודעת, איך את יודעת שלשמאל אין מה למכור ואין מה להציע? שאת רואה שגנץ ממשיך להיות כוכב באולפנים של השמאל. אם אחד שלא אמור לעבור את אחוז החסימה הוא הכוכב, אז הם בבעיה מאוד גדולה. כל יום הוא באיזה מהדורת חדשות, אבל תשמע, ולפיד שכל יום משנה את עמדתו, זה כן כוכב. שוב, הרעיונות של נתניהו, הופעות שלו בתקשורת, מוכיחות שאין, זה משחק באמת עם גמדים. ראיתי אתמול עיתונאית מחדשות 12 כותבת למה נתניהו בא להתראיין עכשיו כשיש בשורות טובות על המשבר וכו', ואז רק נזכיר שנתניהו מעביר מסיבות עיתונאים, כולל מענה לשאלות עיתונאים, אז רק ערוץ 20 משדר את כל המסיבת עיתונאים ואת השאלות שהוא עונה לעיתונאים, כי היתר מזלזלים, בואו מזלזים באמירות, כן, שלא מזלזים במסרים של הציבור. נזכיר גם אחרי הרעיון שהוא נתן אצלי לפני שבוע,
אז ששאלו גם אותם עיתונאים למה לא אצלם. עכשיו זה הפוך. כל פעם זה... זה משהו בקורונה, אם פותחים, למה פתחו? אם סוגרים, למה סגרו? אם ביבי, למה ביבי? וכל הזמן ביבי, הם לא יודעים מה לעשות עם עצמם, זה הסיפור. זה בדיוק הנה נאנה שנתניהו דיבר עליו. כל הזמן מחפשים משהו, באיזשהו שלב הוא אמר ברעיון, נו, מצאתם איזה שבט אפריקאי להשוות אליו, זה בדיוק זה, כל הזמן מחפשים איזה נאנה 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 כזה, זה בדיוק זה. ככה זה, יערה זרד, תודה רבה לך על הדברים. תודה, חברים. המשך בוקר שקט ונפלא, ותצמדי לתוכנית הכלכלית של ליברמן, כי בלי זה עבדנו. הגיע הבשורה. אנחנו פשוט נעלם, כן, טוב. תודה רבה. הצחיק אותי הסיפור הזה, דרור, ממשבר לצמיחה. תוכנית הכלכלית של ישראל ביתנו, מפרסם אותה הבוקר, את חלקי, את עיקרי התוכנית, הם הוציאו הודעה לתקשורת, עיקרי התוכנית, ליברמן. טוב, תשמע. על דבר אחד אין מחלוק כדרור. יש לליברמן המון זמן. יש המון זמן, הוא 30 שנה בפוליטיקה, לא עשה כלום. יש לו זמן, עוד שנה, עוד שנתיים, מה אכפת לו לקשקש, דבר. כל פעם אני נזכר בדובי הקוטב האלה, זה היה טוב. בסדר, חבריי היקרים, אנחנו נצא להפסקון קצרה, ומיד מיד נמשיך עם נושא מאוד מעניין, מיד. חזרנו, חברים יקרים, בוקר טוב ישראל, לב מיתן כותב כאן, הציונות הדתית בין 6-8 מושבים. קנינו, לא דרור? קונה בידיים... קונה. יאללה, משלמים, אנחנו משלמים בשביל זה. באמת. שוחד בחירות. טוב, מצטרף אלינו יקירנו שלומי ריזל, ארגון יד לאחים, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, בועז. אז שלומי, תשמע, לראשונה מזה כמה שנים, 10 שנים, משהו כזה, מעצר אפילו יותר, מעצר סוף סוף, אתה יודע, אנחנו נאבקים, אתה, אני, אתם בארגון ואני נאבק בתקשורת על הנושא הזה של המיסיונרים שמטיפים לנצרות בצורה מטורפת. אני חושב שאין כמעט בן אדם במדינה שלא נתקל פעם בתיבת הדואר שלו בחומר מיסיונרי. זה נמשך עד לרגע זה שאנחנו מדברים. זה כל הזמן קורה, והם עושים את זה גם מול קטינים שזה בכלל עבירה על החוק, ולראשונה מזה שנים סוף סוף נעצר אחד כזה. כן, קודם כל, אתה יודע, באמת מגיע לך שפו גדול על זה שאתה מנסה להרים את הנושא הזה, כי זה לא רק שאין אחד שלא קיבל חומר הטפה מיסיונרי להמרת דת בתיבת הדואר שלו, אני מניח שגם אין אחד שזה לא עשה לו משהו בלב, כי זה נושא שיש עליו קונצנזוס. זה נושא, אתה יודע, איך אמר פעם תומי לפיד, שאי אפשר להגדיר אותו כאדם דתי, כן? הוא אמר, 2000 שנה ניסינו להמיר את דתנו לנצרות, הגיע הזמן שבארץ שלנו, תניחו לנו לנפשנו, תנו לנו לחיות פה יהודים מאמינים יותר, פחות מאמינים, לא מאמינים בכלל, תנו לנו לחיות פה כיהודים. אבל עבור אנשי כתות הנצרות, הכתות הבולטות, היהודים ממשיכים וידי השם, כנראה שאין לנו את הזכות הזאת גם פה בארץ שלנו, והם מטיפים. ובתקופת הקורונה לצערנו אנחנו רואים ביד לאחים עלייה תלולה בניסיון להטיף לילדים. עכשיו, הטפה לילדים היא משהו שחוק העונשין כבר משנת 65 קבע עונש מאסר על עבירה שכזאת, אבל כמובן המשטרה אף פעם לא אוכפת, הגם שיש הורים שבאים להתלונן ומראים הוכחות מצולמות של מיסיונרים שמזיקים לילדים שלהם, המשטרה אף פעם לא אוכפת את זה, תמיד סוגרת את זה מחוסר עניין לציבור, והפעם לשם שינוי באמת בשבוע שעבר, מיסיונר שהטיף לילד באשדוד, ילד בן 6, שתבין, בועז, מיסיונר ניגש לילד בן 6, אמר לו לא טוב להיות יהודי, והביא לו חומר הטפה. במקרה הזה כנראה גם המשטרה, שבדרך כלל לא עושה כלום, לא הייתה לברירה, אנשים עקבו את המיסיונר עד שהגיע וכו', המשטרה עצרה אותו לחקירה. השאלה באמת, האם החקירה הזאת, האם זה יביא לכתב אישום? האחה שלי, איך אומרים, קלם פאדי, שום דבר, עגבניות. מה חיהו שיהיה, כן, הם מוכרים לנו טוטים, יש פה אבל אתה, אתה, אתה שלומי, תפנו אליהם מהארגון, מיד לאחים, תפנו למשטרה היום לשאול מה קורה עם המעצר, אחרי המכתב שלכם תעבירו אלינו, אנחנו נעשה להם מעקב תקשורתי. לא נוותר בעניינים האלה, לא יכול להיות שקורים דברים כאלה. עכשיו אני רוצה עוד נקודה חשובה לומר גם לך וגם לדרור את העניין הזה, אתה שומע לפעמים בשמאל ההזוי והקיצוני הזה, שאומרים, מה הבעיה בהטפות? מה, חבד לא עושים את זה? מניחים תפילין?
אתה יודע, הם שוכחים שהם חיים פה במדינה היהודית הזויים האלה, הם שוכחים שפה צריך כמה שיותר חב"ד, וכמה שיותר דוכני תפילין, וכמה שיותר ללמד שמע ישראל ואדון עולם, כי זו מדינת היהודים. אתה טועה בו, אז הם לא שוכחים, הם רוצים לשנות את זה. זה לא שהם שוכחים, הם רוצים לשנות את זה. נכון, עשיתי את זה יפה מדי, צודק. אתה עושה להם הנחות. אבל אפשר להגיד להם, אתה יכול להגיד לשמאל, מה פתאום, זו הדתה. לא, להטיף לנצרות זו הדתה, והם נגד הדתה. לא, לא, כשזה נצרות, אז זה קבלת האחר, ואל תסתום פיות, וחופש הביטוי, זה כל כך מקורם, אתה יודע. מצד שני דברים, אוקיי? קודם כל, באמת, לפי החוק, לפי החוק המשפטי, וגם לפי מילון אבן שושן, אגב, המילה מיסיון פירושה, ניסיון של הטפה להעביר בן אדם מדת לדת. בתוך הדת שלי אין שום בעיה, אני בא ליהודי, למשל דיברת על חב"ד, החבדניקים אומרים להם, בואו נלמד אתכם על היהדות שלכם, אוקיי? עכשיו, החבדניקים גם, להבדיל אלף אלפי הבדלות מהמיסיונרים, רואים בהם כתובת ליהדות. אנחנו משווקים יהדות, אוקיי? המיסיונרים משקרים, הם באים בתרמית, הם באים במרמה, הם אומרים, אנחנו קבוצה יהודית, בא בשעה שלמעשה הם קט נוצרית. כלומר, הם משקרים על האנשים. הם להרוס את המדינה. כן, עכשיו הוא גם, שים לב שדיברת על אותם אנשים שתמיד רואים הדתה ויוצאים מדעתם, כשהם רואים את המיסיונרים האלו, פתאום זה מותר, הם רואים בזה איזשהו אולי נשק מול הדתיים או מול אנשים שהם כל כך רוצים לא לראות אותם פה, שפתאום כשמיסיונרים נוצרים, כשהם רואים שכל כך, בעיקר העדות הדתית, אבל כפי שאמרתי יש איזה קונצנזוס, כשהם אומרים שזה משהו שיכול לעורר פה את יסודות היהדות של מדינת ישראל, פתאום זה משהו שהוא יותר מקובל, שהוא קבלת האחר, קבלת השונה, והם כל כך אוהבים אותנו וכו' וכו', בהחלט צביעות אחת גדולה. ואם דיברנו קודם על הטפה לילדים, אני יכול לומר לך שאנחנו רואים עלייה ברורה, יד לאחים, קיבל רק בחודש האחרון 6 מקרים של הורים לילדים, ואני מניח שיש עוד שלא הגיעו אלינו, וזה המקום באמת לפנות לאנשים ולומר להם שיש כתובת לנושא הזה. הורים לילדים שהמיסיונרים הטיפו להם מאחורי גבם ברשת, כי הילדים נמצאים בבית וגולשים ברשת, והמיסיונרים פונים במכוון לילדים באמצעות היוטיוב והפייסבוק והאינסטגרם והטיק טוק, הם מטרגטים ילדים שזו עבירה לפי חוק, גם כמובן במקרה הזה המשטרה לא עושה שום דבר, ופונים אליהם בפרסומות מותאמות לילדים. למה אתה הולך רחוק, שלומי? אני חשפתי בסיפור המרכזי לפני חודש, חודש וחצי, את הסיפור הזה בתוך צה"ל, בקורס רפואי בכלל, של המיסיון, נכון, ראשונה. גם מיסיון בתוך צה"ל. מיסיון בתוכו, גם בצה"ל סוגרים עיניים ושיתהפך כל העולם ואחותו, לא מעניין אותם שום דבר. זה הסיפור. אני רוצה להתחבר למה שאתה אומר בועז ומה ששלומי אומר, ולשאול, אתה עם כל הכבוד שלומי, גם אתה בועז, אתה עושה עבודה תקשורתית מעולה בעניין הזה, אבל אתם לא יכולים להיאבק בזה בכוחות עצמכם. האם חברי כנסת, ואני בניח שיש לנו רוב, כולל אגב גם חלק במרכז שמאל הזה, שגם יכולים נכון. להתחבר לעניין הזה של אנטי-מיסיון, האם יש חברי כנסת שמרימים את הכפפה ופועלים, או שגם הם מנפנפים כי זה לא בשיח התקשורתי? ואם יש כאלה, חשוב לציין אותם לטובה, ואם יש כאלה שלא עושים כלום, כן, גם כן, חשוב כן, שהציבור ידע מי פועל ומי לא, בטח בתקופת בחירות. חבר הכנסת גפני עשה דבר מדהים בוועדת הכספים לפני 3 חודשים. הוא הצליח להביא אפילו את התמיכה של יאיר לפיד ושל אחמד טיבי ושל לא זוכר משה שם ישראל ביתנו, עבר בפה אחד, עברה קריאה לשלול הטבות מס מהמיסיונרים, שזה יפה מאוד, אבל זה ממש כלום. אתה יודע, זה כמו השיטה הישראלית תמיד לבנות את הבית חולים מתחת לגשר. זה ממש כלום, כי אוקיי, שלול מהם הטבות מס. מה אם לשלול את עצם האפשרות של הקיום של הדבר המאוס והמחוצף הזה כאן במדינת ישראל, ריבונו של עולם? אנחנו מדינת היהודים. אני חייב להגיד לכם, לשאלתך דרור, אני חולק עליך לגמרי, מחברי הכנסת לא יכולה לבוא ישועה, והישועה בעניין הזה באה רק מהתקשורת ומארגונים כמו יד לאחים, שנאבקים, אנחנו מפרסמים, ואז אנחנו מקבלים עוד 1,001,000 דברים. איך חיילי צה"ל יודעים לפנות אלינו ולא לחברי כנסת על מה שקורה בצה"ל עם המיסיון? איך כן, סיפרו? אבל איך סיפרו? רגע, לא, אבל אני אומר לך, ויגיד לך את זה גם שלומי, שאם לא המאבק יחד עם יד לאחים ושלנו כאן בערוץ 20 ו-04-04 בנושא של המיסיון, המעצר הזה לא מבוצע. לא, זה ברור. אזרחים אבל, גם אבל מקבלים, בסוף... אזרחים גם יודעים שזה בעייתי, מבינים מהפרסומים שלנו שזה אסור וזה פעילות אסורה,
ומה שעושים עם קטנים זה בעבירה על החוק, אז הם גם מעכבים אותו ומזמינים את המשטרה. נכון, אבל בוא... ספק, מה שאתם עושים, שנייה רגע, שלומי, מה שאתם עושים זה להעלות את זה לסדר היום, וזה מצוין, שורה תחתונה, חברי הכנסת, הם אלה שמחוקקים, הם אלה שיכולים גם לזמן את המשטרה ולשאול שאלות, לנו, האזרח הפשוט, הם פחות מחשבלים. דגים, דגים, דגים. חברי הכנסת חייבים לעשות את השינוי, לכן יש פרלמנט. דגים, דגים. דגים, אז ששלומי יגיד פה שחברי הכנסת דגים, ואנחנו נבחר קרישים, לא דגים. בועז, אין ספק שבזכות העלאת המודעות שלך על הנושא הזה, אנחנו רואים שינוי לטובה, כמו שאתה אומר, אותה פנייה מהחיילים שפנו והמעצר עכשיו. אני חושב שבסופו של דבר, מה שאנחנו צריכים כן שיקרה פה, בסופו של דבר זה שאותם ח"כים יטפלו בזה, כי אוקיי, בדיוק. עכשיו נקבל אחרי הרעיון הזה עוד טלפונים, אבל זה לא מספיק, אנחנו צריכים לעקור את הבעיה מהשורש. אנשים רוצים להבין, אתם מפלגת ימין, אתם מפלגה דתית או חרדית, ואחד המטרות שלכם בכניסה לכל קואליציה שלא תהיה, אחת מדרישות הסף שלכם, כמו שאתם לא רוצים תחבורה ציבורית בשבת, וכמו שאתם רוצים מדינת הלאום של העם היהודי, אתם צריכים לאסור מיסיון בחוק. מה כל כך נורא להגיד את זה? זה דבר שיש עליו קונצנזוס, כולם מסכימים. איזו מפלגה דתית לא רואה את הרצון לעצור את המיסיון כחלק מה-DNA שלה? מה הבעיה להגן לא זה רק בחוק דתית, גם מסורתית. לא רק דתית, גם מסורתית. לכן אני מציע, שלומי, שאתם תפנו לחברי כנסת, והנה, תעביר לבועז את שמות חברי הכנסת שנרתמים לעניין הזה, ותעביר את שמות חברי הכנסת שנותנים לכם כתף קרה, ושאז הציבור יבחר במי להצביע. מעולה. עד הרבה. אם זה היה עובד ככה, זה היה מצוין. זה אפשר לנסות, אבל הציבור יבחר ברשימות שיש לו. אין לו הרבה אופציות. יש לך 120 דגים. דגים, דגיגים. טוב, אני בכוונה אומר 120, אני יודע שרוצים לתקן אותי ראש הממשלה, 120 דגים. תשמע, אולי גם בסופו של דבר זה צריך שמישהו במשרד המשפטים ינער שם את המערכת ויגרום לאכיפת החוק הזה. תגייס שוב את ניסנקורן, טוב, נו, משרד המשפטים, מצאת לך, נו, בסדר, אתה יודע, גם כשזה היה בידי אנשים יותר טובים ממנו, זה לא קרה, וגם לא משרד לביטחון פנים. משרד המילים והאותיות יותר טוב. טוב, שלומי ריזל, יד לאחים, אנחנו איתך נמשיך לעקוב אחר הנושאים האלה, כמה שיותר, חשוב מאוד לשמור על הזהות שלנו, זה יותר חשוב מהכל. כי בלי זה, על מה אנחנו נאבקים בעצם? לא ככה, דרור. מסכים? כן. טוב. כמו שחברי הכנסת, כמו שהוציאו תנועות מחוץ לחוק, גם את הדברים האלה, וחברי הכנסת בסוף תזכור... אבל זה מה שאני מסביר לך, שזה מחוץ לחוק. בוא, בסדר, אבל חברי הכנסת שלנו מתעסקים בנושאים שהם בסדר יום התקשורתי. כאשר אתה עושה את זה, ושלומי יעשה את זה, ועוד ערוצים יעשו את זה, הם גם יתחילו להתחשבן בזה, וחשוב שהציבור ידע מי עובד למענו ומי לא. כן, ולצערי הוא יודע, ו... אנחנו נמשיך לעבוד בעניין הזה. עין בינתיים. טוב, אנחנו הפסקונת קצרה, ומיד מיד נמשיך. בוקר טוב ישראל, חזרנו כאן, תוכנית הבוקר של ערוץ 20, הצטרפת אלינו דבורה גונן, אמו של דני גונן, זכרו לברכה, בוקר טוב. בוקר טוב לכם, ולכל המאזינים והצופים. את הכאב שלך קשה, קשה באמת להבין אותו, ואני לא מאחל לאף אחד מה שאתם עוברים ביום יום, ואתם גם רואים אירועים שממשיכים ומתרחשים, פיגועים וכל הדברים האלה. העלינו פה רק לפני כמה ימים את ראש מועצת הר חברון, על כניסות של עשרות אלפי שבחים מדי יום. אסתר אורגן נרצחה על ידי מחבל כזה שנכנס דרך פרצה בגדר. אני שואל את זה ממש בצורה כזאת, זה לא מטריף אותך שהמדינה הזאת לא עושה כלום בעניין הזה? תראה, ברור שזה מטריף אותי. אני רוצה להזכיר לכם שאני מתגוררת בעיר לוד, ולפני 4 שנים בערך, היה פיגוע בחניה שלנו, בבניין. שמנהלת של אחד מבתי הספר פה בעיר. הוא תקפה בי, יש שבח. לא פחות, לא יותר. ברור שזה מטריף, והשאלה היא, כמה זה מטריף ואת מי זה מטריף. וכנראה לא מספיק מטריף את מקבלי ההחלטות. אני רוצה לומר לכם שאחרי בדיקה, אולי זה, אתם תהיו בהלם, 97% מהפיגועים, מבוצעים על ידי שבחים. 97%. פניתם למישהו בנושא? קיבלתם תשובות על הדברים האלה? לא, אין תשובות. בכלל, הטיפול בשבחים זה נישה אחת מתוך
חבילה שנקראת חבילה ענקית, טיפול בטרור במדינה הזאת. וזה כמו שאתם יודעים, ולצערו אנחנו יודעים, היא לא מטופלת ב-100%, לצערי אפילו לא מתקרב ל-70%. לצורך מה השב"חים האלה נכנסים, דבורה? הם נכנסים סתם, נכנסים לעבוד, לצורך מה? אחרי, כמו שאמרתי לכם, גם בבדיקות שעשיתי, א', השב"חים זאת אוכלוסייה שיודעת להתאמן היטב פה בקרב האוכלוסייה של הערבים, והם יודעים לעשות את העבודה שלהם מצוין. ולאחר שהם עשו את זה, והתכוננו לכך היטב, ארגוני הטרור מנצלים את העובדה הזאת כמובן, ויודעים לבחור מתוך השב"חים אנשים שיוציאו לפועל פעולות טרור ולרצוח יהודים. יש פה מגמה, יש פה מטרה, ולצערי אנחנו, מדינת ישראל, לא יודעת להפעיל את כל הכלים גם נגד השב"חים, וגם את אלה שמעסיקים שב"חים. זה לא רק השב"חים. יש פה שלושה גורמים שצריך לטפל בהם. א', השב"חים, ב', אנשים שעוברים על החוק ומעסיקים שב"חים, וג', הארגונים ששולחים את השב"חים. אני רוצה לשאול אותך, דבורה, בנושא הזה של הריסת בתי מחבלים. לא שזה כל כך עובד, אבל אנחנו לא רואים שזה משפיע באמת על מחבלים. אני אגיד לך, לכאורה, למה זה נראה שזה לא משפיע? זה לוקח יותר מדי זמן, מבין? ובסוף זה מתפספס. להרוס בית של מחבל, צריך להרוס מהיסוד את הבית. לקעקע את המושג בית של מחבל. שלא יהיה בית. בכנות, נכון, אנחנו מדינת דמוקרטיה צריכים לדאוג לכל הסביבה, אבל כשהמטרה שלך היא להציל חיים, השיקול לא צריך להיות מי ידע על הפיגוע, ידעו על הפיגוע, לא ידעו, לאטום בית, לאטום חדר או לא לאטום חדר. יש לך מטרה מסביב, מטרה, ואתה יודע שהמטרה שלך צודקת, אז המעשה שלך לא צריך להיות מוטל בספק. החלטת להרוס בית, תהרוס בלי, בכנות, בלי לתת למשפחה של המחבל אופציה לערער על ההחלטה, בלי אם הצבא מסכים, הצבא לא מסכים, היועץ המשפטי מסכים, כן. הבג"ץ מסכים, הבג"ץ לא צריך לדון בנושא הזה בכלל. מבחינתי הבג"ץ אין לו מקום בסוגיה הזאת. ברגע שהמחבלית החליטה שזה כלי מתאים, כלי הרתעה מתאים, אתה צריך להשתמש בכלי הזה מקסימום 48 שעות. מיד אחרי האירוע, כן. כן. כן, אני מאוד מודה לך על הדברים. תודה רבה לך, ובשביל יום שקט. תודה. חודש טוב ובשורות טובות לכל עם ישראל בעזרת השם. אמן, אמן. אמן, אמן. הכי חשוב. אנחנו, אתה יודע, רוצים מעבר חד לעבור, באמת מעבר חד. אבל ככה זה במדינה שלנו, אתה יודע. דרור, דברים, מדברים על הכל ומהר. מזג האוויר שלנו, שצפוי להיות משוגע לגמרי. אתה לא נוסע לירושלים, אה? אני לא, לא קרה, לא מתוכנן כרגע. אז אולי אני אעשה את התוכנית בוקר בירושלים, נזמין אותך, ולא תבוא אני אבוא עם מזחלה, מזחלת, כן, ככה, זה היה... טוב, שלג בירושלים, בעיר היפהפייה, זה תמיד יפה, אנחנו נקווה שירד, אני עוד לא יודע, כזה, ככה בוודאות, אבל בואו ננסה לבדוק את זה. נמצא איתנו ליאור סודרי, מטאוטק. בוקר טוב. מתי השלג? קודם כל היום יום יפה כרגע עכשיו, במהלך הצהריים, ייכנס עננות של גשם, לקראת ערב מזג אוויר יעשה סוער, בלילה יחדור לצהריים. רגע, איפה גשם סוער? איפה? בכל המדינה, חלק מהמדינה? מצפון הארץ ועד צפון הנגב, בערב סוער וגשום כבר. לקראת לילה יחדור לאזורנו אוויר, קר מאוד, קר מאוד. לקראת אמצע הלילה יחל לרדת שלגים כבדים בחרמון, בצפון הגולן, בפסגות הרי הגליל, בצפת. מחר בבוקר שלג יחל לרדת בערי המרכז ובירושלים. מה זה הרי המרכז? הרי המרכז, בוא נגיד פסגות, בית אל, חברון, ירושלים, כל ערי המרכז גבוהים מעל 700 מטר.
השלג יוסיף לרדת מדי פעם מחר במהלך היום, ממזג אוויר קר מאוד, רוחות חזקות בכל הארץ, גשמים, באמת מערכת גשומה וסוערת, שלא ידענו הרבה שנים, רוחות חזקות שיכולות להגיע אפילו עד 100 קמ"ש, עד 100 קמ"ש רוחות. וואה, תקשור, עד איזה יום? תקשור את הבית, דרור. עד איזה יום זה? נוריד כביסה. מחר השלג כמובן יהיה איתנו עד שעות הלילה, מזג אוויר יירגע רק בחמישי, אבל עדיין יוסיף לרדת גשמים וקר מאוד. חמישי בבוקר הוא צפוי קצת שלג בירושלים? חמישי בשעות הבוקר זה אמור להיגמר ולהתחיל גשם, אבל בחמישי בבוקר עוד יישאר הצטברות של שלג על הרצפה. אנחנו כרגע לפתח החזיות האחרונות, אנחנו מצפים לבין 10-20 סנטימטר שלג שיתפס. תוכל לבנות בובה, בועז, אל תדאג. איזה בובה, אני בונה ליברמן, כי יש לו תוכנית כלכלית מעניינת. טוב, ליאור סודרי מתאוטק, תודה רבה לך על הדברים ובוקר טוב. מה רע לנו, מה רע לנו, דרור, מה רע בשלג? שלג על עירי, חבל שאין לנו פה, באזורים שלנו, במישור החוף, אתה יודע, שלג באמת, אתה מצריך. לוקחים את האוטו, נוסעים שעה ורבע לכיוון רמת הגולן, על הדרך. אפשר מחר, בתוך אני אוהב את זה בתוך הסערה. להסתובב. אתה יודע, אני זוכר שנה שעברה תכננו לנסוע לחרמון, אמרנו לנסוע פתאום התחילה קורונה, אמרנו רגע, לא יודע לך מה זה קורונה, בוא נשמע, אולי צריך להיזהר אולי. והנה, שנה אתה לא יכול, שנה בטח לא. כן, אני לפני שנה הייתי במדונה די קמפיליו באיטליה, עשינו שבוע סקי כזה עם חברת נופש כשר, וזה היה באמת זה, ואיך שאנחנו מגיעים, קצת עוברים כמה ימים ומתחילה לה הקורונה, וכשאתה מסתכל על זה היום אחורה, אתה לא יכול להבין איפה היינו ואיך זה היה, וזה בהחלט... איזו שנה הזויה עברנו. שנה בהחלט הזויה. אבל תקשיב, רגע לפני שנסיים את התוכנית, מה אתה אומר על ספורט, על קבוצה שלי? מכבי חיפה עשתה אתמול ניצחון ענק. באמת, מכבי חיפה שיחקה גם כדורגל, התאוששה, חשבו שתיכנס למשבר. באמת, בעניין הפסיכולוגי הם יצאו מזה לגמרי. צריך גם להגיד שהם קיבלו יריבה הכי קלה שאפשר. כשאמרו שיש משחק קשה, אמרתי לא, משחק כזה, כי ביתר גמורים מהקורונה, ראית גם את הגולים אתמול. זה גן ילדים, כל הגולים של חיפה זה עיבודים של ביתר בהגנה. אבל גם לנצח משחקים כאלה צריך. שפו לחיפה. אנחנו מיד נרחיב עם זה עם תום אברמסון שלנו, נצא להפסקונת קצרה. ומיד, מיד, ספורט. מיד. שלוש בראש, אני באמת אוהב את ביתר ירושלים. באמת, הקבוצה השנייה אחרי שמכבי חיפה שלי זו ביתר ירושלים. אבל מה לעשות, אנחנו צריכים נקודות. צריכים נקודות. בוקר טוב, תום אברמסון. בוקר טוב, בועז, דרור, בוקר טוב. אז שלוש קליל, בהחלט גם יכול היה להיות שם 6-7, אפשר לומר. כן, וביתר, אני לא חושב שהייתה מקופחת עם ה-6-7. באמת, מכבי חיפה אתמול, אחרי הכדורגל, באמת, אפשר להגיד, חזרה לעצמות. חזרה אחרי כמה... לגמרי, אחרי כמה משחקים, אתה יודע, קצת פחות טובים, ומכבי חיפה לא נתנו לה הרבה, אתה יודע, לא נתנו לה הרבה סיכוי בלי רוקביצה, אבל בלי חשבו כבר מכבי תל אביב אתמול תבטיח את המקום הראשון, אבל באמת, עם הלחץ, אתם יודעים, זה לא פשוט לשחק, כשאתה יודע שמכבי תל אביב ניצחה במקום ראשון, אבל מכבי חיפה הייתה משוחררת אתמול, ניצחה 3-0. אתה יודע, כשאני מסתכל על המשחק, או על ה... מצב הזה, אומרים שירושלים הייתה, ביתר ירושלים הייתה חלשה מאוד, אבל זה לא נכון, כי מכבי חיפה, מי שראה את המשחק, השחקנים שלה התנפלו על שחקני ביתר, וגרמו להם לטעויות, הלחיצו אותם, התנפלו על כל כדור. נכון, זה נראה ככה בשערים. תום ובועז, סליחה. מתי ויצמן יער פותחת בחקירה כנגד ההגנה של ביתר ירושלים אתמול? כן, זאת השאלה. זה היה מוגזם, בוא, אז מכבי חיפה שיחקו נהדר, אבל ביתר נראו, קורונה או לא קורונה, אני לא יודע, זה היה משהו, כל הגולים שלהם זה מסירות של ההגנה של ביתר. אבל ראינו גם שערים, סלח לי תום שאני קוטע אתכם, אבל ראינו גם את השער שהיה כאילו מעמדה של חצי נבדל, זה שער יפהפה, וזה לא קשור להגנה. לא גורע מהניצחון של מכבי חיפה, מכבי חיפה צריכה לדעת קצת מסכים. בוא נשמע את תום, כן. כן, אז אני אומר, אז אמנם ביתר ירושלים כמה טעויות, אבל מכבי חיפה באמת נתנה אתמול משחק יוצא מן הכלל, 3-0, כמו שאמרנו, זה יכול להיות הרבה יותר, ובאמת, מכבי חיפה חוזרת למקום ראשון בליגה, שתי נקודות הפרש על מכבי תל אביב, לקראת, אני חושב שהעונה הזאת תהיה, היא תוכרע ממש לקראת הסוף, כמו שזה נראה כרגע, גם מכבי תל אביב לא תוותר כל כך מהר, מכבי חיפה כמובן שלו, ואתה יודע, צריך לציין את החלוץ, דוניו,
בועז ודרור זלזלו בו, חשבו שבלי רוקביץ המכבי חיפה לא תנצח, אבל תודה, החלוץ הזה בא לתת עבודה גם בדרבי וגם אתמול, כל הזדמנות כמעט, הוא מעורב, הוא באמת, גם ניצל את הטעות של טל בן חיים אתמול וכבש את הגול השלישי, ומכבי חיפה גם, יש לה גם טעות עד עכשיו וגם את דוניו, בהחלט גם אם רוקביץ לא ימשיך כל העונה בכושר המטורף שלו, לבחר יש אופציות לספסל ואופציות מצוינות. אבל הסיפור הוא בועז ודרור זה מחר, זה מה שיקרה מחר בוועדת המשמעת. זאת אומרת, כל העונה יכולה להתהפך. בוא נגיד שאם 3-4 שחקנים במכבי חיפה יוחקו ל2-3 משחקים, גם פלניץ', גם סן מנחם, על הפועל חיפה אני לא רוצה לדבר בכלל, אבל מכבי חיפה ובמאבק האליפות, זה קריטי. וכל העיניים נשואות כרגע למחר. וצריך גם לציין, אגב, אתה מציינת את דוניו, צריך גם לציין, וגם זה הורגש מאוד מול אשדוד, את חוזה רודריגז. הוא הפך להיות מאוד משמעותי. לא נספיק להרחיב בזה, כי אנחנו צריכים... ציין אותו פעם בה. כן, במשחק הבא. תודה רבה, תום אברמסון, דור קפח. תודה רבה גם לך כאן. תודה, בועז. תודה לכל הצופים שלנו, יש לא מעט, אז המשך צפייה מענה בשידורי ערוץ 20 לאורך כל היום. אני בערב יהיה עם האולפן הפתוח. עם שפטל כאן באולפננו. תודה רבה לכולם. המשך צפייה מענה ויום טוב.